שלום לכולם, ברוכים הבאים. חודש ניסן שמח, כולם. שמחה. איזה כיף. דיברנו שבוע שעבר על חודש ניסן, ונראה לי שמיצינו את הנושא. אם יש שאלות אז נשמח בסוף. אנחנו מתחילים חומש חדש, חומש ויקרא. לכאורה, החומש הכי לא מעניין שיש. תורת כהנים, יש וורטים ממש יפים, נדב ואביהו, תזריע מצורע, יש שם כל מיני דברים נחמדים, אבל באמת של החיים, בדור שלנו, אדם כי יקריב מכם קורבן, בסדר, יש מלא מלא מלא, אתם יודעים, קורבן, ועם עז קורבנו זה העזות וזה, אבל כהרגלנו בקודש אנחנו משתדלים להתרכז במה שנוגע לחיים שלנו, ושאתה מנסה למצוא את עצמך בתוך הפרשה, זה מאוד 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 קשה בויקרא. אז ברוך השם, הקדוש ברוך הוא סידר את זה, שבפרשות של ויקרא, יש לנו המון חגים ועניינים, ופסח, ול"ג בעומר, וזה, ושבועות, וכזה ספירת עומר, לא חסר על מה לדבר, ובעזרת השם אחרי פסח אנחנו נתחיל שיעורים על מסכת אבות כדרכנו בקודש. נתעסק גם קצת בפרשת שבוע, אבל נשתדל להתרכז יותר במסכת אבות. אז בואו נתחיל רגע להיכנס לעניינים. אני מאוד אוהב את רש"י, ויש פה רש"י נפלא. פרק ה' פסוק ד' או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע, או להיטיב לכל אשר יבטא האדם בשבועה ונעלה ממנו, והוא ידע והשם לאחת מאלה. רש"י כותב, אוי, סליחה, קפץ לי הדף ולא הבנתי למה הפסוק, אני לא זוכר את הרש"י פה, איך קפץ לי? טוב, רגע, תכף נמצא את זה. סליחה, קפצתי למקום אחר. סליחה. מההתחלה, עושים טייק חדש. איך אני לא אוהב שזה קופץ לי? מה זה מעצבן? מזמן נכנעתי לאירוע הזה. מזמן. היי, אבל נתן, אתה צריך להיות יותר בקיא. יותר בקיא בזה. שתיו לקרוא מבפנים. טוב, כנראה עוד נגיע לזה. זה לא חשוב עכשיו. זה מעצבן, כי זה היה פתוח לי מול העיניים. עכשיו אני מתעקש. זה ההבדל בין מתאפק לסודני. סבל את המצב, אם זה יהיה ככה, זה יהיה ככה, זה הפסד שלי. זה היה לי מול העיניים הרגע, פשוט כנראה הזזתי דף ונתקעתי על משהו אחר. פשוט לא להאמין, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הנה ונעלם מעיניו, כן? נעלם מעיניו. אבל אני יכולה להגיד לך שאתה יכול דרך האתר החדש של... האתר החדש של כבוד הרב. יותר בקיאות, כן. טוב, אני לא מוצא את זה עכשיו. כנראה שלא מגיע לכם, כי זה דווקא רש"י מאוד מאוד יפה. אני לא אוהב להגיד רש"י בלי שהוא מול העיניים שלי. כן? ככה איפה שיצא? זה מה שאתה אומר? אוקיי, אתה אמרת, אז נגיד פה. בסדר, יאללה, אשר נשיא יחטא ועשה אחת מכל מצוות השם אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה ואשם. התורה פה מדברת על אפשרות של מנהיגי הדור, שנעלמה ממלאכה, או ששגו. בסדר, נשיא אשר יחטא ועשה אחת מכל מצוות השם אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה ואשם. התורה מלמדת אותנו כלל נפלא פה. בכלל, כל החומש הזה, ניתן רגע עוד איזו הקדמה קטנה, יבואו טהורים והתעסקו בטהרה, זה החומש שפעם היו, כולם מתחילים ממנו, היום מתחילים בראשית, אבל פעם הם מתחילים מויקרא. הקטנים היו, התינוקות היום לומדים אותם ספר ויקרא. למה? יבואו טהורים והתעסקו בטהרה, כולם מדברים על זה, אנחנו פה לא בשביל זה, אבל זה כדי שתבינו על מה אנחנו מדברים.
כשמלמדים ילדים קטנים, אז הכללים הראשונים שמלמדים אותם, זה מה שנתפס במוח. אז אם אתה אומר בספר ויקרא, מתחילים דווקא ללמד ילדים קטנים, הטהורים יבואו ויתעסקו בטהרה, למה אתה שם פה, אשר נשיא החטא ועשה אחת מכל מצוות השם אלוהיו, אשר לא תעשה בשגגה והשם. איך אתה מלמד ילדים קטנים שהרב הראשי יכול לטעות? תראו איזה דיבור נפלא זה. כשאנחנו מתקרבים לעבודת השם, כל אחד בערכים, במקום שלו, מתקרבים לעבודת השם, בין הכללים הראשונים שהתורה מלמדת אותנו, תדע לך, גם הכי גדול יכול לטעות. איך אתה אומר לילד בן 5, יכול להיות שהרב הראשי טועה? הילד בן 5 מה יכול לעשות? להתווכח איתו? הוא רק עכשיו התחיל חומש ויקרא, זה החומש הראשון שלו. לא, המטרה היא לא ויכוח. המטרה היא לפתח אצל הילד יכולת להגיד, אולי הוא טועה. מה זה גורם לילד? מה זה אמור לגרום לילד? לרצות להגיד, אני צריך לחקור את זה בעצמי. נכון שהרב אני יכול לסמוך עליו, הוא נשיא הדור והכל בסדר, ועד שלא הגעתי, שאני אהיה בדרגה שלו, אני אוכל אולי להתווכח איתו. הוא לא עכשיו... זה לא ספק, חלילה. כי אין לנו ספקות בגדולי ישראל. אנחנו רק צריכים לקחת בחשבון, ודיברנו על זה בשיעורים קודמים. נכון, אבל זה ספק בהקדוש ברוך הוא. זה לא ספק בגדול הדור. עכשיו יבוא, אני מאוד אוהב את הרב עובדיה, זכרונו לברכה, כן? זכר צדיק לברכה. יבוא הרב עובדיה, יגיד לך, תשמע, אתה יכול לדבר בנטילת ידיים בין מים ראשונים, להמוציא, אב מלח, כל תלך הלכה. ואתה תחשוב שהוא טועה. אתה תגיד לכבוד הרב, סליחה, יש לי, אולי טעית פה. אתה לא תגיד לו את זה, נכון? למה? אתה מקבל עליך איפה אתה ואיפה הוא, נכון? אם הוא אמר, הוא יודע מה הוא אומר. זה לא סותר את זה, שהחשיבה שלך צריכה להיות לא ביקורתית כלפי הרב, אלא לאמץ את הנפש שלך, להתעמק בדבר, כי משהו לא מסתדר לך בראש, ויש המון כאלה. התורה לא מנסה לקחת ילדים רכים, שלומדים ספר ויקרא, ולהפוך אותם לטוקים, או למכונות שעושות מצוות. זה לא המטרה. לכן דווקא על הפרשה הראשונה, מה אומרים לילד? תדע לך, גם נשיא יכול לעשות אחת מכל מצוות השם אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה והשם. תפתח לעצמך את הבטן, שאומרת רגע זה טוב זה רע, לא אומר עכשיו לרוץ להתווכח עם הרב עובדיה, אני רק אומר תפתח לעצמך, תגיד לעצמך רגע יש פה טעות, אני רוצה לחקור את זה. תגיע למיצוי השכל שלך, וכן על זה דיברנו בפעם הקודמת. לפני כמה שיעורים נתנו את הגמרא באוריות בדף ה' עמוד א', אם אני זוכר נכון, או עמוד ב', נראה לי א', ושם הגמרא דנה בנושא של בית דין שהורו בשגגה. אתם זוכרים שדיברנו על זה? אתם עושים ככה עם הראש בית דין שהורה משהו לא נכון. וצריך לעלות כפי האור, זה? נכון, זה אחרי רבים להטות. כן, כתבתי את זה גם בספר שלי, ברכי אליעזר בשמות. הבאתי את זה. אתם זוכרים מה דיברנו בעניין, או שצריך לחזור על זה רגע? לא זוכרים, צריך לחזור. אז בואו נחזור. בית דין עכשיו אמר, תקשיבו, מעכשיו שמנת מתוקה אפשר לאכול עם שניצל. בסדר? נניח, צורך העניין. בית דין, עכשיו רחלי או זה, לא לכאורה, יצא פסק הלכה, הרב הראשי חתום, שמנת מתוקה של תנובה, אפשר לאכול עם שניצל, בסדר? לא, שמנת מתוקה חלבית, בסדר? אם יש לכם הערות לא חשובות לשיעור, זה קוטע לי את החוט מחשבה, אז תשמעו אותם לעצמכם. אז נניח שהבית דין הוציא כזה פסק הלכה. אתה אומר, תשמע, אני יודע, גדלתי בבית שלי, אסור לאכול שמנת צמחית, עכשיו אתה רואה, הכנסת לי שמנת צמחית, אסור לאכול שמנת עם שניצל. מה אתה צריך לעשות? מה אתם אומרים? לבדוק, לחקור ולהגיד, שמע, איפה אני ואיפה הרב הראשי, מה לי ולזה? בבטן שלכם, תשובות קצרות תענו תשובות קצרות, כי זה שיעור, זה לא הרצאה. לא, אבל עכשיו יצא באמת פסק הלכה. הנה, עכשיו עוד מעט פסח, בסדר? תקשיבו, יצא פסק הלכה חדש, לא צריך להכשיר סירים, לא יודע, סתם אני זורק, נרוסטה לא צריך להכשיר לפסח, אפשר להשתמש בהם ככה. יצא פסק הלכה, חתום על הרב הראשי. אתה אומר, תשמע, אני גדלתי בבית, אני יודע שצריך להכשיר, עכשיו לא משנה תגיד. אבל יש כלל. היית הולכת לפי בית אבא, מה אתה אומר? יש כלל, שאם נהוג היה, אז ממשיך לפי... עזוב, הם ייתנו לך את כל הפירוט,
ויגידו לך, שומע, הנה, נכון, יש כללים, ונכון מבית אבא, ונכון כל מה שתגידו, אבל זה הפסק ההלכה החדש שיצא. פה הגמרא מחלקת, היא אומרת, תשמע, אחרי רבים להטות. מה זה אומר אחרי רבים להטות? יש בית דין, הבית דין הוציא פסק הלכה, אתה הולך אחרי בית דין. אבל, יש אבל. אם אתה יודע שהבית דין טועה, אסור לך לנהוג לפי מה שהבית דין קבע. ואם אתה תנהג כמוהם, אתה זה שתצטרך להביא קורבן חטאת. אבל זה, כי אתה יודע, אני זוכרים שדיברנו על זה. זוכרת את זה, אבל זה בתנאי שאתה בקיא. כמו בן העזאי בשוק. נכון, כמו בן העזאי. היית יכול לשבת בסנהדרין ואתה לא יושב. נכון, בסדר. אני, פה בספר ויקרא אנחנו מדברים על הלימוד של הילדים הקטנים, לא יכול לתאר, בצד האפיקורסי, קוראים לזה תפתחו חשיבה ביקורתית. מכירים את זה? אוי ואבוי למי שיפתח חשיבה ביקורתית על חז"ל, או על גדולי הדור, אנחנו לא במקום להעביר ביקורת על אף אחד, כל צריך לדעת איפה אנחנו נמצאים, בסדר? תסיים, תהיה הרב עובדיה, נדבר אם אתה יכול לפתח חשיבה ביקורתית. זה לא אומר בשום פנים ואופן, זה לא אומר שאתה לא צריך לחשוב, ואם משהו מרגיש לך בבטן לא בסדר, ללכת ולחקור את העניין, להפך. כבר מגיל קטן, ספר ויקרא שלומדים אותו תינוקות, וילדים קטנים, מלמדים אותם דבר ראשון, אשר נשיא חטא. יכול להיות שגדול הדור טועה. לא אומר לך לכתוב עכשיו פוסטים בפייסבוק, מה הרב הזה ככה, והרב ההוא ככה, ואיך הוא אומר, תשתוק. יש לך משהו בבטן שמפריע לך עם ההלכה, תלך תבדוק את זה עד הסוף. יש לך שאלה, תלך לשאול אותו עד הסוף. רק דבר אחד, להחדיר למוח. יכול להיות שגם הוא טועה. זה מצד אחד מחדיר בגדולי הדור, אתם יודעים, בתימן, אלה שהיו הכי גדולים היו הולכים להיות מלמדי תינוקות. המורי, הוא היה אחרי שהוא עבר שחיטה וסמיכה ורבנות ודיינות, וזה היה הולך ללמד תינוקות. למה? לשים את הכי גדול עם הכי קטן. אתם יודעים למה? זה הכי קטן, הוא לא יודע כלום, הוא יודע שהוא לא יודע כלום. הקטנים, מכל מלמדי השכלתי, הקטן מלמד את הגדול, מה זה ענווה? אז זה כיתה א', הוא רק מתחיל א' ב', הוא יודע שהוא לא יודע כלום. להזכיר לגדול הדור, אשר נשיא חטא ועשה אחת מכל מצוות השם אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה בהשם. גם אתה לא יודע כלום. תזכור שגם אתה יכול לטעות. וזו הגישה הנכונה, כשאתה מלמד ילד במיוחד, כשאתה מלמד הלכות, או מלמד, אני רואה המון חבר'ה כאלה, זה נותנים שיעורים בכזה ביטחון, שכבר נורא קשה כבר להתווכח. עכשיו יש גם טייטל, ויש את זה, והוא הרב הראשי, וזה רב עיר, וזה פה, וזה שם. כבר אנשים מפחדים, שמע, הרב אמר, אוי ואבוי להגיד הרב אמר. עוד פעם, אנחנו לא אומרים ללכת להתווכח ולכתוב פוסטים בפייסבוק, וגם לא לפתח חשיבה ביקורתית, אבל כן להקשיב לבטן, ואם אתה יודע שההלכה לא נכונה, אז תלך ותחקור עד הסוף. וזה מה שאנחנו צריכים ללמד את הילדים שלנו, בהתחלה הבסיסית של איך ניגשים בכלל ליהדות. ואיפה זה? בקורבנות. כל עולם הקורבנות, בואו נדבר רגע. יש לי טלפון. אז תגיד שאני באמצע שיעור ואני אחזור. באמצע שיעור. ברוך אתה אדוני. אז רש"י כותב, הודע אליו כשחטא היה סבור שהוא היתר, ולאחר מכן הודע לו שאיסור היה. כל העולם של קורבנות, שאנחנו היום מרגישים שזה לא קשור אלינו בשום צורה, יש גם עניין של הטעות שמאמין ילד שגם הגדול טועה, קורבנות זה, שאני אומרת שגם אני טועה, וללמד שזה בסדר, גם אנחנו טועים לפעמים. זה המהות של מה שהפסוק הזה בא להגיד. הוא בא להגיד לילד הכי קטן, תשמע, לא רק שהרב הכי גדול יכול לטעות, גם אתה יכול לטעות. ולהטמיע, בואו נדבר שנייה על זה, בסדר? נפתח רגע סוגריים. להטמיע ענווה. בואו נדבר על מה זה רגע, בסדר? יש הרבה מאוד בלבול בדור שלנו, בין מה זה צניעות וענווה, למה זה חוסר ביטחון. המון פעמים אנחנו רוצים להגיד לילד שהוא קצת חסר ביטחון, תהיה בטוח בעצמך, תהיה בטוח בעצמך. פתח את השריר הזה של ביטחון עצמי. זה בולשיט שאין כדוגמתו. בולשיט שאין כדוגמתו. מה שאנחנו תופסים היום
כביטחון עצמי, זה אומר, כן, תדבר בביטחון, נכון? כמו שאני מדבר, אני יודע לדבר בביטחון, נכון? אז אתם חושבים שכל מה שאני אומר, אני לא יכול לטעות. אני יכול לטעות, בכל דבר אני יכול לטעות. אבל אתה מדבר בביטחון, ואתה גם בחור כזה שמן וגדול, וזה נראה גבוה, בחור גבוה שמדבר בביטחון, מרשים כזה, אם הייתי מתלבש יפה ועושה מסלסל את הפאות, בכלל הייתם כאילו בטוחים, שעכשיו כל מה שאני אומר, זה טעות לפתח את המושג הזה כביטחון או חוסר ביטחון. חוסר ביטחון אין פירושו צניעות וענווה, וביטחון עצמי אין פירושו היעדר צניעות וענווה. בדיוק להפך. איך זה מסתדר? אתם צריכים להבין מה אני מדבר? צריכים להבין? חוסר ביטחון עצמי זה לא מעיד על צניעות וענווה. ועודף ביטחון עצמי הוא לא היעדר של צניעות וענווה. זה לא נכון. אתן לכם דוגמה ממשה רבנו. משה רבנו, כמה פעמים כתוב, הוא טועה, הוא שוכח את ההלכה, נעלמה ממנו, הוא כועס ואז נתעלמה ממנו ההלכה. בעוד בנות צלפחד, הוא לא יודע מה ההלכה, כל פעם שהוא אמר את הדבר הגדול יביאו אליי, עוד פעם הוא שוכח ועוד פעם הוא זה, ופה הוא כועס על בני הלווים, ופה הוא כועס על הארון, והארון מוכיח אותו, עוד מעט אנחנו נראה בהמשך הפרשות. היטב בעיני השם אחרי המוות של נדב ואביהו, הוא אומר לו למה לא עשית את הקורבן? הוא אומר לו תגיד לי, מתו לי שני בנים, הוא אומר לו אז מה? יש לך מצווה, אתה לא יושב עליהם אבלות, אתה חייב לעשות את הקורבן. אהרון אומר לו תגיד לי, היטב בעיני השם? מה שאתה מדבר עכשיו זה דבר השם? נכון שזאת ההלכה, אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. משה רבנו מהענווה שלו, היה לו ביטחון עצמי, מה שאנחנו קוראים ביטחון, מספיק גדול, לבוא עם הראיות, עם השולחן ערוך הזה, עם הרמב"ם המפורש, לבוא לאהרון ולהגיד לו, היי, הלו, עכשיו לא משנה מה המצב שלך הנפשי, שאתה מתאבל על הילדים, אתה כהן גדול, אתה לא יושב אבלות על הבנים שלך, אסור לך להתאמה למת, ועכשיו אתה צריך, הנה כתוב פה, אתה צריך להקריב קורבן. היה לו את הביטחון העצמי הזה, בגלל שהוא ענב, היה לו את הביטחון העצמי הזה, כי הוא לא מדבר בליבו, ולכן כשאהרון, שהוא גם ענב מאוד, אומר לו, היטב בעיני השם, איך אתה אומר את ההלכה הזאת? נכון שזאת ההלכה, אבל יש הלכה, ויש מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ולא תמיד זה אותו דבר. פלא, נכון? חבר'ה, זה חומש ויקרא. חומש ויקרא בא להפריך לנו את כל הסטיגמות שאנחנו חושבים על איך הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם הזה יתנהל. אני אומר את זה בזהירות רבה, כי אני לא אומר עכשיו שעל כל דבר אנחנו נגיד, רגע, זה ההלכה, או שהלכה היא הלכה, אנחנו לא זזים מההלכה. אף אחד לא זז משולחן ערוך או רמב"ם, מה שאתם נוהגים, אף אחד לא יכול לזוז מזה אף פעם. כמו שאמרנו בשיעור שעבר, אני לא רוצה להתפלל וזה לא תפילה מהלב, מה לעשות? שולחן ערוך חייב אותי, אז אני אתפלל. זה לא משנה עכשיו, לא תמיד יהיה לנו מאוד קל, לאגו יהיה מאוד מאוד קל לכופף את ההלכה לצרכים שלנו, זה הכי קל בעולם. אבל מי שיש לו יראת שמיים, הוא מבין שהוא צריך להכפיף את האגו להלכה, ולא ההפך. עד המקום שבו זה כבר לא מסתדר לך עם הרצון האלוקי האמיתי. בדיוק כמו המקרה הזה שהבאנו. משה רבנו בא עם רמב"ם, שולחן ערוך, הכל פתוח. שמע שלי, אני יודע שזה ההלכה, אבל אני לא חושב שזה ייטב בעיני השם. דרך אגב, אם משה רבנו היה אומר לו, כן, זה כן רצון השם, אהרון היה מתקפל, והיה עושה את הקורבן. הם שניהם ענווה שאי אפשר לתפוס בכלל. שניהם נביאים, אין לנו השגה בהם בכלל. אין לנו השגה בראשונים, אין לנו השגה, לא מדבר, לא תנאים ולא, בטח לא משה רבנו. אבל ככל שהם יותר מתקרבים לאלוקות עצמה, הביטחון העצמי, מה שאנחנו קוראים להם ביטחון עצמי, עולה למעלה, ומצד שני הענווה והשפלות מגיעה למקום, לרף הכי גבוה של ענווה ושפלות. הגמרא, עזבו מקורות, אני לא זוכר טוב את המקורות, זה גם מכניס בי גאווה, אז אני אשחרר את המקורות, בסדר? הגמרא אומרת, גם פה בסוף פרשת שמיני, הגמרא דורשת שענווה, כמה תלמיד חכם צריך להיות, כמה ענווה צריכה להיות בו, או כמה גאווה צריכה להיות בו, בסדר? גמרא מסכת סוטה, שואלת, אם אתה תלמיד חכם, מה, תיתן כל הזמן שידרכו עליך? צריכה להיות איזושהי עזות. לא, עזות דקדושה זה בעבודת השם. אבל עכשיו ניקח, נגיד, תלמיד חכם,
מבזים אותו, משפילים אותו, דורכים עליו, ואנחנו רואים את זה היום ביום יום. תאמינו לי, ראיתי רק בשבועות האחרונים, איך אנשים לא מפחדים לדבר, איך אנשים לא מפחדים לדבר. הבן אדם, תלמיד חכם, בין המופלגים שבדור, ואני מדבר עם מישהו בטלפון, הוא אומר לי, שומע? תשמע, הוא מפורסם של אתה מטורף? מה אתה מטורף? עזוב עכשיו מה דעתך, עזוב דעתך היא כזאת או כזאת, תתבודד, השם יציל אותך אולי. אבל עוד להגיד למישהו אחר, הוא מפורסם של שקר, והוא שולח לי טקסטים של רבנו, וליקוטי מוהר"ן מפה עד מחרתיים ושיחות תר"ן, יש מצווה לפרסם מפורסמים של שקר. תגיד לי, סיימת עם כל המצוות, מה שנשאר לך זה רק לפרסם מפורסמים של שקר? נגמר לך מה לעשות? כל השולחן ערוך אתה 100% שם, שנשאר לך רק לדבר על הרב ההוא והרב ההוא והרב ההוא. לא, אתה יודע, על הרב השני יצא פסק בית דין שהוא ככה וככה. תגיד לי, מה אכפת לי מה יצא ממני? מה אתה רוצה ממני? אתה התפקיד שלך ללכת לפרסם את הפסק בית דין? מה אתה רוצה? סתום את הפה. אני לא מדבר על כל יהודי, אבל לדבר על גדולי עולם, אנשים בלי פחד, אין פחד. זה הזיה אחת גדולה, והיום כולם יוצאים על כולם, והחצר הזאת על זאת, שקט, גדולי ישראל, וגם אם הם לא גדולי ישראל, וגם אם אתה חושב שהם פושעים, מה נהיית? העיתון המודיע, מה אתה רוצה? ספר להוא כמה הוא רע, וספר להוא כמה הוא רע. דמיונות של זה. בכל מקרה, נחזור לעניין שלנו, הגמרא שם שואלת עד כמה תלמיד חכם צריך להיות האסקופה הנדרסת באותו עניין. אז יש שם דעה אחת שאומרת, שמינית שבשמינית שיהיה לו גאווה. כמה זה, המורה למתמטיקה? כמה זה שמינית שבשמינית? 1 חלקי 64. שמינית שבשמינית. ובסוף הגמרא מכריעה שאפילו זה לא. כי גאווה וענווה אין להם סוף בסקאלה. גאווה וענווה אין להם סוף בסקאלה. איך הבנת שזה שמינית, כפול שמינית? אני לא הבנתי, רואי הבין. שזה שמינית. שמינית מתוך שמינית. שמינית מתוך שמינית. שיעור בתוך שיעור בשמינית? כן. את רוצה רגע שנדבר על זה? לא, עזבי את הסקילס במתמטיקה. עזבי את זה רגע. לא, ההבנה. אנחנו לא רוצים ללמוד תורה ככה, כי בסוף גאווה וענווה זה לא משהו כמותי. איך אתה אומר שמינית שבשמינית? איך אני יודע אם זה שמינית שבשמינית או עשירית שבעשירית? מה זה קילו? מה זה בליטרים? איך זה עובד? למה אני צריך להגיד למישהו שבעצם זה בדיוק הענווה? למה אני צריך להגיד? אני יודע אני משלם ממנו. זה לא קשור. זה לא קשור לתגובה. זה לא קשור לתגובה. מה אתה מגיב זה כבר מה? זה תוצאה. דיברנו פעם, זוכרים את מודל אפרת קראו לזה? זוכרים? כן, אבל אירוע... הוא אומר, כמה אדם צריך לשתוק? אז זה כן קשור לתגובה, לא? לא, אנחנו דיברנו קודם, כמה אדם צריך לשתוק? אמרנו לשתוק, אמרנו, לא, אז שנייה, אז מה שנתנו דוגמה שאמרנו לשתוק, זה על מי שמדבר על אחרים. ההוא אמר שהרב ככה והרב ההוא ככה, זה עולם אחר. הוא לא מפחד מלשון הרע, הוא רוצה לספר כמה הרב ההוא מטורלל בעיניו. בסדר, אני לא נכנס לזה בכלל. אני חייב להגיד לכם במאמר מוסגר. אתם איתנו? הלו? כן. אני אפריד אתכם. אתם רוצים לעשות הפסקה לכל דברים טעימים? רגע, שנייה, תכף, יש לי הראש שלי טריפולטאי, זה קופץ ממקום למקום. רגע. נו, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? די, שקט. הפריע לי, המוח שלי לא... אני צריך לרוץ. כמו שאמרנו, לצד אחד, שאתה לא יכול לדבר על אף אחד, זה לא התפקיד שלך, להגיד מי טוב ומי רע. אני מזהיר אתכם גם, לא להתרשם מסיפורי צדיקים על כל אחד.
הרב הזה עשה את הסגולה הזאת, הרב ההוא ריפא את ההוא, הרב ההוא נתן לו קמע, וההוא קם לתחייה, וההוא הזיז את העננים, וההוא עשה עמידת ידיים עם הרמב"ם על הראש. שומעים רגע? אנחנו לא שם. אנחנו לא מעניין אותנו מעשה ניסים ונפלאות, מסיבה אחת פשוטה. זה גם יש בסטרא אחרא. יש מלא מחשבים ומלא מה שאתם רוצים, ועם שמם לישמעאלים יש את שלהם, ולנוצרים יש את שלהם, ולבודהיסטים יש את שלהם, וכולם עושים כשפים. זה לא מעניין אותנו. אותנו מעניין, כשאנחנו בוחרים עם מי ללמוד, אחרי מי ללכת, אנחנו מסתכלים על השקפה. כמה אהבת ישראל יש לו, כמה הוא בקיא באמת בהלכה, כמה הוא ענב וזוכר שגם הוא נשיא, אפילו הוא נשיא, הוא זוכר שהוא יכול לחתו. וגם עד כמה שהוא גבוה, הוא זוכר ויש לו ענבה ושפלות כזאת, שכשהוא מדבר איתך הוא יודע שהוא יכול לטעות. אנחנו מסתכלים על השקפה כשאנחנו בוחרים עם מי ללמוד, לאן ללכת, אחרי מי ללכת. ואגב, לא תמיד צריך ללכת, תעשה לך הרב, מדבר על זה במסכת אבות, זה הרב הפנימי שלך. אבל בסוף אנחנו לא מתרשמים בסקאלה, לא מהצד הזה ולא מהצד הזה. אם תבואי מחר, תספרי לי, אתה יודע, אמרו שהרב ההוא וההוא, הוא לא מעניין אותי. בא אליי מישהו בבית שמש לפני כמה שנים טובות, היינו עומדים עץ חיים בבית שמש. אז לפני ככה היינו יושבים, שיחת חברים, איזה 10 דקות, קפה וזה, ומעשנים. והיה שם כמה חבר'ה שהיו צמודים לאיזה רב מאוד מוכר, מאוד ידוע. כל פעם הם מספרים לי, מה, אתה לא יודע שהוא המשיח, והוא הזה, והוא הזה, והוא הזה, והוא עשה ככה, והרב עשה ככה, שמעתי, שיהיה בריא, ועזב אותי. אני אומר לך, הוא המשיח. שיהיה משיח, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה ממני? לא, אתה לא מבין, אתה חייב ללכת לשאול, אני לא חייב כלום, אני לא מכיר אותו. בא בן אדם יום לפני זה, מספר לי עליו את הדברים הכי רעים שבעולם, יומיים אחרי זה אתה בא, אתה מספר לי כמה הרב הוא המשיח, הוא אז. שמה שלי, אם אתה חושב שהוא המשיח, הלוואי שיבוא מחר. מה אתה רוצה מהחיים שלי? אם הוא משיח, כשהוא יבוא והוא יתגלה, אני בטוח שאני אדע. ולא רק אני, גם היהודי שתקוע במדבר סהרה, גם הוא ידע שהגיע המשיח. אנחנו לא מתעסקים בזה. היום אנחנו בדור שכולם מחפשים, הרב ההוא זה המשיח, והרב ההוא עשה כך וכך, והרב, מה, השתגענו? אנחנו מחפשים השקפה, אהבת ישראל, בקיאות בהלכה, לא לזוז משולחן ערוך, ועדיין שיהיה לנו אמת פנימית שאומרת, פה אני חושב שהרב טועה, וללכת עם האמת הפנימית, ולברר את ההלכה בעצמך, עד שאתה מגיע למיצוי שלה. זה כן. עכשיו נחזור למודל אפרת. רגע, אתה אמרת כן. מה אכפת לי על השמינית של השמינית. או, אם אפשר למדוד. כי דיברנו על זה שאנחנו לא משפט פיתגורס, אין כמויות ואין... אז איך הגמרא, זה מה שהיא שואלת, איך הגמרא אומרת אפילו שמינית שבשמינית. מה זה שמינית שבשמינית מגאווה? מישהו יכול לספר לי מה זה שמינית מגאווה? איך אתה מודד רגש? מה זה? איך מודדים רגש? וגם איך נשאיר את זה בשמינית של השמינית, ולא תגדל ותגדל. לא, זה סיפור אחר, אבל האם יש איזה טרשול שאתה אומר, שמע, הגעתי לשמינית שבשמינית, מה אתם אומרים? איך מפרשים את הגמרא הזאת? כל דבר שהוא רגשות, זה מה שרועי אומר, רועי אומר, זה רגש, איך אתה מודד אותו? גדולה בלי במצוק. נו, כן. זה מידה איכותית. עכשיו, מה האיכות של הערבה של אותו בן אדם? לא, זה מה שהוא שואל, זה מה שהיא שואלת, היא אומרת, אז זה בהשוואה למשהו. חייב תמיד להשוות למשהו. למה? למה תשווה? שהרבה... לא, בסדר, איך תשווה עם עצמך אם אתה בשמינית של השמינית? זה מה, יש פרומטר שאומר כמה אני ענב וכמה אני שפל וכמה אני גאוותן? אז זה בעיה, זה לא אובייקטיבי, זה סובייקטיבי, אתה משווה את עצמך למישהו. משווה את עצמך לאבא. כל בן משווה את עצמו לאבא שלו. אני מנסה להבין מה אתה אומר. איך תגיד שמינית שבשמינית? איך אתה פותר את זה? נו, תפתור את הבעיה. בשבילך אבא שלך אומר, אתה הולך מהאמת שלך. נו, אז מה זה אומר? אתה יודע מה אבא שלך? כן. אותך. אבל בסדר, אז אתה יודע מה זה בשמינית בשמינית? לא הבנתי. זה סובייקטיבי. איך תמדוד שמינית שבשמינית? איך תגיד? זה סובייקטיבי. לא, באיזה יום אתה תגיע ותצביע, תגיד, עכשיו אני 1 חלקי 64. זה סובייקטיבי. השמינית של השמינית שלי. הוא לא בשמינית של השמינית שלי. מה אתה אומר? אז אתה יודע להגיד לי היום, אם היית ב10% יותר גאוותן מאתמול, או ב20% יותר גאוותן מאתמול? על עצמי? כן. אתה יודע אם זה 10% או 20%? על עצמי? כן. זה יכול להשתנות, אבל כן.
אז תסביר לי, תלמד אותנו, איך אתה מודד את זה? אם זה 10% יותר או 20% יותר? אתה יודע מה הרב שלי עכשיו, אתה יודע כמה התאמצתי, אתה יודע איפה אני נמצא, אולי יכול יותר. קשה לכמת את זה במספרים ובאחוזים, כשהגמרא אומרת שמינית שבשמינית, צריך להבין מה זה אומר. אי אפשר לברוח מזה שזה, הם נותנים הגדרה כמותית למשהו רגשי. נכון? קשה. זה נכון. לא, קשה להגיד. תהיה 10% יותר צנוע וזה יהיה בסדר. אני מזכיר לכם שככה בדיוק התחילו הטעויות בהלכה. למשל, מה קרה לך? אני מקשיבה. וואו, מה קרה לך? עוד יותר מה קרה לך. אתם רוצים לשמוע, כשלא לומדים תורה כמו שצריך, אז מגיעים בדיוק למקומות האלה. דוגמה? צניעות, בסדר? סבתא של הסבתא שלך ידעה להיות צנועה? הייתה צנועה? היא אף פעם לא שאלה את הרב, מאיזה אורך השרוולים זה צנוע, נכון? איך הגענו למקום שבו רבנים אומרים, תשמע, חולצה עד לפה זה יותר צנוע, ועד לפה זה פחות צנוע, וה2 סנטימטר מתחת לברך ומעל הברך. איך הגענו לזה? איך הגענו למקום הזה שמודדים צניעות שהוא רגש פנימי, נכון? הוא מתבטא בדברים חיצוניים, באיך אני מתלבש, באיך אני מדבר, אם אני הולך בצוואר עתק ובקומה זקופה, או שאני יותר הולך בעדינות אבל בסוף זה רק ביטוי, צורת ביטוי של כמות ענווה וגאווה. זה לא משהו שאפשר להגיד, תשמע, זה 2 סנטימטר, אז ואם את יותר גבוהה, אז תקני חצאית יותר ארוכה, כי זה לא במידה, והגרביון בצבע הירוק. או אל תלכי עם אדום, תסתירי את זה מהרבנית שהפריס. כן? אוי ואבוי. היא באה עם כתום. היא הולכת עם זה במקומות מסוימים. היא אומרת, גברת, זה לא צנוע, זה כתום. מה עובר עלייך? אתה אומר, תשמע, היא בראש שלה, מה הצניעות? כאילו, לאן הלכתם עם הצניעות? איך הגענו למקום כזה, שבו מגדירים, תשמע, זה 2 סנטימטר, זה יותר צנוע, פחות צנוע. יודעים איך הגענו? מתרלול של בני אדם. שהלכו לרב ושאלו אותו על כל שטות, תגיד לי, עד לפה זה צנוע ועד לפה זה פחות צנוע, אז זה צריך לתת להם תשובה כמותית לבעיה רגשית. וזה בדיוק הפתרון של הגמרא שהבאנו. שאומרים לך, תגיד, כמה תלמיד חכם צריך להיות גאוותן? אז הוא אומר, גמרא, שמינית שבשמינית. בסוף הגמרא אומרת, אפילו זה לא. אתה יודע למה? כי אם שאלת וניסית לחלק את זה בכמויות, אז תבין שאתה לא במקום, ואתה אפילו שמינית שבשמינית זה. זה המסקנה של הגמרא. הבנתם את זה? הבנתם את המהלך? זה נפלא, אתם צריכים לקפוץ. אתם צריכים ליהנות. אז זה אומר שאם לא היינו בעניין הזה של הגדרות שהציבו לנו כביכול, אז היינו רואים צניעות האדם מהי באמת. האמת אומרת, העיניים רואות ואומרות שעד שלא הגדירו את כל כללי הצניעות, אנשים היו יותר צנועים. אלא זה העולם. עד שלא באת ואמרת, תשמע, אם זה חולצה עד לפה זה צנוע ועד לפה זה לא צנוע, אז אנשים לא התעסקו בזה בכלל. אז כל אחת הייתה מתלבשת, כל אחד גם אנשים צריכים לצניעות, כל אחד היה מתלבש כמו שהוא מרגיש, והצניעות אתה יוצאת החוצה באיך הוא מתלבש, אבל אף אחד לא התעסק בהוא לבש ימינה שמאלה. כשהתחילו להתעסק במהלך הדורות, בסנטימטרים, שאתם רואים כבר בגמרא, שמינית שבשמינית, בסוף הגמרא אומרת לך, שומע, כל עוד אתה מודד דברים כאלה, בשמינית שבשמינית, או בסנטימטרים, שמה שלי. אתה לא בכיוון בכלל. אבל אולי בגלל ההתערבבות של יוון, איך זה קשור? איך זה קשור? איך זה קשור? איך זה קשור? היא סופר צנועה. בחורה עם שהיא תהיה, לא, ככה הצמתי, בסדר? מופיעה, רחבה כזאת, וכשאת תדברי איתה, תראי שהיא פשוט הכי צנועה שיש. בסדר. יכולה להיות מישהי שחור הולך לכאן, והשם יהיה לכם, אני רואה שהיא הכי לא צנועה שיש. חבר'ה, יש נשים בלבוש, יש נשים בלבוש תקני, זה לא צנוע, זה לבוש תקני. הכל עד לפה, והחצאית עד לפה, והכל עד לפה, והיא תסתכל לך בעיניים ויוצא ממנה רק יצר הרע. כי היא תעשה לך עם המבט ככה. אני לא יודע איך עושים מבט כזה שלו. לא יודע איך עושים, כן? אבל זה יוצא למבט כזה שהיא רוצה לאכול אותך. אז זה לא העניין. כן, כל מיני כאלה, דמיונות של אנשים. ויש לך אישה שהיא לא בתקן, היא לא לפי התקן, היא הולכת עם חולצה קצרה,
והיא נותנת לך מבט של נשמה, אל תחשוב אפילו בכיוון. נו, מי יותר צנוע? אי אפשר למדוד. ברגע שבאו אנשים מבחוץ והייתה התבוללות והיה זה... לא, אבל מה זה שאת אומרת הייתה התבוללות, אז מה? תמיד הייתה התבוללות, במצרים הייתה התבוללות, כאילו מה זה, סכנת ההתבוללות הייתה ממצרים ואילך. בגלל זה שמו בגדרות. לא, לא נכון. הגדרות לא התחילו במצרים. גם לא התחילו ב300 שנה האחרונות, 200 שנה. אבל לפני זה גם הייתה סכנת ההתבוללות, היינו 2000 שנה בגלות, מה קרה 200 שנה האחרונות? השאלות לרבי הפכו להיות שאלות עד לפה, עד לפה. שמעתי שבוע שעבר, מישהו שאמר לי, שאנחנו דיברנו על זה, יש תספורת של בת ישראל. רווקה, מה אתה רוצה ממנה? לא, זה לא תספורת של בת ישראל, בת ישראל צריכה ללכת עם קרב, תעזבו את הבחורה, תעזבו אותה. גם בישיבות, זה לא תספורת של בן תורה, אתה לא נראה... לא שעליי הם מדברים, כן, אני מסתפר רק כמו בן תורה. יש מישהו, אם אתה רואה את זה, שמגיב כל הזמן, מתי תסתפר? תתפלל עליי, ואז אולי אתה גם יגדל לך שיער, אתה עם קרחת? להגיד עכשיו לבחור בן 15, איך שהסתפרת, זה לא נראה כמו בן תורה, זה דמיונות של החיים. אתה אולי לא בן תורה, אם זה מה שאתה אומר לו. אם היית בן תורה אמיתי, לא היית אומר לו כזה דבר בחיים. אתה יודע מה היית אומר לו? מאוד יפה. מאוד יפה לך. זה מה שהנפש שלך בפנים, ככה הסתפרת, ככה אתה אוהב, ככה אתה רואה את עצמך. עכשיו אתה יותר שלם ממני. אם הייתי החרדי עם השטריימל, שהוא לא יכול להביא את השטריימל. אתם מבינים את הפער בין זה שנותן את הביקורת לבין זה שמקבל אותה. עכשיו הוא מסכן, הבחורה הזאת רווקה, היא צריכה למצוא שידוך. אז אומרים לה לא, תסתפרי ככה או תסתפרי ככה, זה כן מתאים, זה לא מתאים. זה לא הנפש שלו. זה גוי. זה יהודי או גוי? כן. נכנסי מסלוסי. אני אומר, כל עוד לא עוברים על ההלכה, כל עוד לא עוברים על ההלכה והתגלחת בתער, והורדת פה בתער, אז אולי פה יש מקום למי שמחנך לבוא ולהגיד, שומע, אתה עובר על ההלכה. וגם זה, בדור שלנו, אני לא יודע, תראו, בתקופה של רבי עקיבא, כבר אמרו שתמה תקופת ההוכחות אחד לשני. תפסיקו להוכיח אחד לשני. כבר בתקופת רבי עקיבא. אין מי שיוכיח מישהו אחר, אף אחד לא יודע להגיד אני יכול לתת ביקורת למישהו, תוכיח את עמיתך, הלוואי ונזכה לקיים יום אחד שנהיה בדרגה שאנחנו מסוגלים לקיים, תוכיח את עמיתך. ובדור שלנו מה אתה רוצה להגיד לו? מסכן הבחור, מה אתה רוצה להגיד לו? מה אתה רוצה להגיד לו? אתה לא מסתפר טוב, אתה לא מתנהג טוב, אתה לא מתלבש טוב, אתה פשוט רוצה שכולם יהיו כמוך. כדי שאתה תרגיש יותר טוב, אתה רוצה שכולם יסתפרו כמוך וילכו עם אותו כובע ועם אותו קנייץ' בכובע ועם אותה חליפה בכובע, בגלל זה אתה רוצה, אתה נותן ביקורת לכולם, למה אתה ככה, למה אתה ככה, למה אתה ככה. סבבה שיהיה תמיד בישיבה שהוא עם תספורת בעליות. תספורת כזאת. למה את חושבת שלא? כי זה יותר תספורת של גויים. זה לא תספורת שהעם היהודי היה... זה יותר דמיונות שלך מאשר תספורות של גויים, אני אגיד לך למה. כן, אני אגיד לך למה. מה אתם אומרים? אז בואו נלך לרמב"ם. מצוין! חבר'ה, אני שמח שפתחתי את זה. שמח מאוד. הנפש היהודית שלי. שמח מאוד, תפתחו את הרמב"ם. זה מתחיל באיסור דאורייתא. בחוקותיהם לא תלכו. רגע, אנחנו הולכים מהלכה. אמרתי בהתחלה, אנחנו לא זזים משולחן ערוך, אף אחד לא יכול לזה. מה? נבוא לבית ספר, זה ספורת של פנקיסט, לא יודע. נו. זה לא בסדר, זה לא מנהל המקום. אתה לא בא לבית ספר, ספורת של פנקיסט. מה אתה אומר? לא עניין שלא בסדר, אם אתה אומר שזה בא מהנפש. הנפש שלו משהו כאן אולי כן נוטה למקום שלא היהודי, והוא מסתכל אצל הגויים ורואה אותם זה... השביס שיש לך על הראש זה כן יהודי, והמויקל שיש לו זה לא יהודי? לא מדברת על משהו פשוט, כאילו אחד... לא פשוט.
לא פשוט, הוא עכשיו רוצה לעשות ככה מויקן, יפה יפה יפה, להעמיד את הכל חצי ורוד, חצי סגול. נו, באמת יפה. מה? יכול להיות יפה, אבל זה לא יודעת. זה לא מה? אתה אומר שזה מעיד על הנפש שלו בפנים, מה זה מעיד על הנפש שלו שהוא אבל הוא בא בצורה קיצונית? הוא בא ואומר, אני יכול לשאול אתכם שאלה? זה דבר מאוד פשוט. גם את יוסף במצרים בבישו בבגדים של פרעונים. אל תגיד שאני אמרתי, זה אתה אמרת. בסדר. הוא עדיין יצא. בואו נפתח את זה. בואו נפתח את זה. בסדר? יש הלכה, בחוקותינו תלכו. אסור ללכת בחוקות הגויים. אתם יודעים מה מעצבן אותי? שאתם פופוליסטים. אתם סופר פופוליסטים. אני מתעצבן על זה תמיד. מה לעשות? מה לעשות? תגיד לי, יש פה איזה גוי, עובד במאפייה, כן? אתה לוקח קורסון, מאפייה במהדרין, כן? הכל מהדרין, הכל פיקס. בד"ץ, בג"ץ, מה שאתם רוצים. אבל אתה יודע שהוא גוי. אתה יכול להגיד לו, וואלה אחי, יצא לך קורסון, מה זה תהיים עימה? כן? להיות בן אדם טוב, נכון? להיות יהודי מאיר פנים, לכל אדם. אני חושבת שלא. למה להלכה כן ולמה להלכה לא? למה שיהיה אסור? למה? איסור דאורייתא לא תחונם, למשל. לא מה? לא תחונם, אסור לתת חן לגוי. אסור להחמיא לגוי. אני לא מדבר על להיות בן אדם, וסתם נתתי דוגמה קיצונית עם המאפים בזה, בסדר? אבל באופן כללי, על זה אף אחד לא חושש. אף אחד לא עושה שקלה וטריה, להגיד לו, וואלה אחי, יצא לך אחלה בורקס, על זה אתם לא חוששים. על ההוא שיש לו מויקן, הוא לא בן תורה, זה תספורת של גוי. אתה גוי. אתה גוי. לך יש מחשבה של גוי. איפה הקו זכות שלך? איפה מה שהולך לו בנפש? וכמה אדוני בקיא בהלכה ובחוקות הגויים, מתי פעם אחרונה ראית MTV שאתה יודע איך גויים מסתפרים? אני רוצה לשמוע. מה שרבותינו הגדירו לנו, מה קשור מה שרבותינו הגדירו לנו? הם חיו לפני 200 שנה, ועכשיו, לכם דוגמה אחרת. אישה שהולכת עם מכנסיים, זה צניעות או לא צניעות? את יודעת מה? אני מסכים איתך, אבל תלוי איך היא הולכת. לא תלוי איזה, תלוי איך היא הולכת. אתה יכול לספר לי סיפורים עד מחרתיים, שחצאית זה יותר צנוע ממכנסיים, ואני יכול להראות לך 2,000 בחורות עם חצאיות שהן רחוקות מצניעות, ו5,000 בחורות עם מכנסיים שהן הרבה יותר קרובות לצניעות. אל תספר לי איזה מכנסיים הם לובשות, כי אתם עוד פעם נופלים לשמינית שבשמינית. לנסות להגדיל את זה בסנטימטרים. תסתכלו איך היא הולכת. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. מכירים את הוורט הזה. מה זה? בלי להשוות אותה לבחורות אחרות, לחצאיות אחרות, זה נכנסה עדיין צנוע כאילו? אז אני אומר, זה לא קשור מה היא לובשת, זה קשור איך היא הולכת, קשור איך היא לובשת, למה היא לובשת. כל בן אדם יכול לשדר, אני לא יודע, אמרתי לכם, אני לא טוב בפרצופים שלה, כן? אבל כל בחורה יכולה לשדר צניעות יותר או צניעות פחות. יש בחורה שלא נוח ללכת עם חצאית. היא הולכת עם מכנסיים, אני לא מדבר עכשיו, טייצים צמודים, ועכשיו בסדר, בוא אל תספר לי סיפורים שזה צנוע, בסדר? לא מדבר על זה. יש בחורה, הולכת עם ג'ינס כזה סבבה, נוח לה. מה אתה רוצה להגיד לה? היא לא צנועה? תלוי איך היא הולכת, לא תלוי עם מה היא הולכת. תלוי איך היא מרגישה כשהיא הולכת, צניעות זה היא... אבל הגיע לך, מה כאילו... זאת ההלכה? ההלכה לא מגדירה לנו גדרים כאלה בסנטימטרים. איפה ראיתם ש15 סנטימטר של שרוול זה יותר צנוע מ14 סנטימטר של שרוול? אתם רוצים שנספר לכם על מורי ורבי הרב יהודה, שם ישמור אותו. אני יודע שהוא גם מספר את זה, אז אין לי בעיה לספר את זה בעצמי. הוא אומר את זה לפני כולם. כשהם אחד התקשרו, אמרו לו, תשמע, הבת שלך, היא לומדת באיזה, לא יודע מה כזה, לא יעקב או משהו כזה, לא יודע כזה. לא מכיר, אז אני לא רוצה להגיד שם של אף מוסד. כזה, סמינר קוראים לזה של בנות, מה שתגידו, סמינר. והתקשרה בוסית שם של הסמינר, ואומרת לאשתו, תשמעי, הבת שלך היא הולכת עם חצאית ארוכה מדי. מה זאת אומרת, מה פירוש ארוכה מדי? אצלנו הולכים עד לפה, והיא הולכת עד הקרסוליים, ואצלנו זה לא ככה. מה אכפת לך שהיא הולכת עם יותר ארוך, לא יותר טוב? לא, אצלנו זה לא ככה. ההגדרות האלה, אין להם שום קשר להלכה, כלום. לשאלתך, אין לזה שום קשר להלכה.
שום קשר. מה זה קשור? אמרתי לך, אשתי מכירה את הסיפור הזה, שהיינו לוקחים את הילד לגן, והייתה בחורה חרדית, אימא לילד חרדית, זה נראה מאוד לא טוב, והיא בכל הגדרים, בכל התקני, הכל וי, אתה לא יכול להיכנס שנמצאת שם, גיהנום מחכה לך שם. מה לעשות? והאימהות הפחות תקניות, הרבה יותר צנועות, כפרה ההיא מכפר גבירול באה עם פיג'מה, היא באה עם פיג'מה עם 150 קילו, הולכת עם שתי תאומית, מוכרוני, בוקר טוב, בויה, זורק את הסיגריה. הפיג'מה לא הכי תקנית, וגם את יוצאת עם פיג'מה, זה לא צנוע, שמה שלי פי 1000 יותר צנועה, מהחרדית המוקפדת וזה, ויש עושה לך ככה עם העיניים. מי יותר צנוע? האם הפיג'מה והסיגריה ביד? הרבה יותר צנועה. 150 קילו לא מראה על צניעות, אבל הוא מראה על דעת מקומך, לפחות היא יודעת מי. לפחות היא יודעת מי. אז אנחנו חוזרים לנושא. אמרנו שרגש מאוד קשה לכמת, זה מה שהתורה הזאת באה ללמד אותנו. ספר ויקרא מתחיל ללמד אותנו גדרים של רגש שאפשר לכמת אותו כן במשהו. רוצים דוגמה? כל הספר הוא מדבר על קורבנות. תגיד לי. השאלה רגע שנייה לפני שאנחנו גולשים עוד קצת לזה של הקורבנות. מישהו פה זוכר מה ההבדל בין קורבן חטאת לקורבן עולה, לקורבן עולה ויורד, קורבן אשם, שלמים, שלמים, בערך, מה זה קורבן עולה ויורד? קורבן שנשרף עולה ויורד חלק, לא יודע, השם שמוסד. מה זה אשם תלוי? אתה נותן קשים, תגיד אשם רגיל. תלוי, זה תלוי מה עשית. תלוי מה עשית. אז מה זה אשם ודאי? אני מכיר את הפדיחה, אני יודע מה זה. תשמע לי. תראו כמה זה רחוק מאיתנו, תשמע, ואני אקריא בסרף. עולה ויורד לפי מה שיש לו. לפי היכולות שלך. לפי היכולות שלך. טוב. תראו, אני יודע שזה נשמע נושא מאוד משעמם, אבל הוא בנבחי הנפש של האדם. אז תגידו לי כמה אתם רוצים לצלול פנימה, מ-1 עד 10, 10 זה הכי לצלול פנימה, ארדקור, ו1 זה עזוב אותנו באמא שלך, מה אתם רוצים? 10, ברור, תמיד לצלול. תמיד לצלול? אחרת הוא כולו עם מערכת חמסה. יאללה, איזה כיף שאמרתם, נראה לי כולם התבאסו עליך עכשיו. אבל 8:30 הבא. הוא מעריב, הוא מעריב. תעשה 10, אבל הם צריכים ללכת לחדר שלהם, הם עושים על הרעש. לא עושה רעש, אבל הוא זה, לא, בפעם, פשוט אתה לא בפעם, שומע. לא עושה רעש. דקת. אני לא שומע. טוב. חמודים, הקדמה לפני שצוללים 200 קמ"ש. ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. לפני שצוללים לתוך הקורבנות עצמם ונבין איך זה קשור לנפש, בואו נתחיל עם רש"י. בסדר? ויקרא אל משה, אני מתחיל מהרש"י היותר מתקדם, כי הקודם לא שייך אלינו. ויקרא אל משה, יש שם א' זעירה. יש חבר'ה, מעכשיו אני צריך שקט. אני צריך ריכוז, אם אתם רוצים שנתחיל נושא ונסיים אותו, אז שקט, בסדר? אם יש שאלות, בהצבעה, או בסוף. ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. ויקרא, יש לנו אותיות בגדלים שונים בספר התורה. יש א' זעירה, יש א' רבתי ויש א' רגילה. מעט מאוד אותיות כאלה לעיני כל ישראל. יש לנו כל מיני דברים, כל מיני מקומות שבהם יש אותיות מוקטנות או אותיות מוגדלות. א', ל', כל מיני כאלה. כמה פעמים שאלתי את רבותיי ולא קיבלתי תשובות מספקות, ואני עדיין עם זה בשאלות. למה דווקא פה יש א' זעירה ולא הניחו את דעתי
כל הספרים שפתחתי, וברוך השם, השם זיכה אותי לפתוח כמה וכמה ספרים בעניין הזה, כולל מה שרבנו הארי כותב, א' זה עירה, שהוא איבד 999 מתוך 1000, וכן הא' זה עירה וכולי, כל הפלפולים על הארי זה הכל מוכר וידוע, אבל יש לנו פסוקים מפורשים שכתוב ויקרא אל משה ושם אין א' זה עירה. למה דווקא פה יש א' זה עירה? אז הואיל ועוד לא תרצתי את זה לעצמי עד הסוף, יש לי תירוץ, אבל עוד לא ביססתי אותו, אני לא אגיד אותו. כשאני אהיה בקיא ובטוח ורבותיי יאשרו שזה הנכון, שכיוונתי לדעת את האמת, אני אשתדל, אולי כן נוציא את זה החוצה. אבל כרגע אנחנו עדיין פה בשאלה, על האלף הזעירה הזאת. כן צריך להבין, בפשט, רש"י כותב, הכל הולך ומגיע לאוזניו של משה, הכוונה, וכל ישראל לא שומעים. יכול להפסקות הייתה קריאה, תלמוד לומר וידבר, לדיבור הייתה קריאה ולא להפסקות. ומה היו ההפסקות משמשות? ליתן רווח למשה להתבונן בין פרשה לפרשה ובין עניין לעניין, קל וחומר להדיוט הלומד מן ההדיוט. אחד הרשים הכי יפים, טוב אני על כל רש"י אומר את זה, אני משוחן. זה רש"י נפלא מאוד. הבנתם את הרש"י? לא הבנתם, נסביר. רש"י אומר מה זה ויקרא אל משה, תקשיבו טוב, תהיו איתי, אם תצאו עם זה הרווחתם. בסדר? שב, אסף, שב. אתה יושב או הולך? הולך, אז לא לעבור פה יותר, זהו. אני חייב ריכוז, אני לא יכול, די, אני לא מרשה גם שיבואו וילכו, זה מפריע לי. תעצרו רגע, תעשי רגע פאוז, תעצרו רגע שנייה, אני לא יכול, זהו, תפנו. אני מקריא עוד פעם את הרש"י, בואו תהיו איתנו, בסדר? יופי. ויקרא אל משה, הכל הולך ומגיע לאוזניו, וכל ישראל לא שומעים. עד פה הבנו? הכל מגיע לאוזניים של משה, זה פלא, תדייקו ברש"י תמיד. איך נביא יודע, אם הקדוש ברוך הוא מדבר אליו, או הדמיון מדבר אליו? איך הוא מברר את המדמה הזה? מה, זה כל, לפי הרש"י הזה, הכל הולך ומגיע לאוזניו. משמע הוא ממש שומע את זה באוזניים, זה לא איזה קול פנימי, איזה תחושת בטן. יש הבדל גדול בין משה רבנו לכל שאר הנביאים האחרים, זה באספקלריה מהירה, וכל השאר באספקלריה שאינה מהירה, אלה מתבוננים במלכות, זה מתבוננים בהוד. לא ניכנס רגע לספירות, כי אנחנו גם לא מבינים בזה. אף אחד מאיתנו לא נביא, ובטח שלא מבין נביאים אחרים. אבל לפי הפשט של רש"י פה, הוא שומע את הכל שמגיע לאוזניו, זה ממש דיבור של הקדוש ברוך הוא עם משה. אבל תראו איזה יופי. יכול אף להפסקות הייתה קריאה, כלומר זה שכתוב ויקרא אל משה, זה היה בהפסקות. תלמוד לומר וידבר, לדיבור הייתה קריאה ולא להפסקות. ומה היו הפסקות משמשות? אז בשביל מה אתה אומר, יש הפסקות כל פעם, וידבר אל משה וידבר אל משה. תורה נפלאה. תורה כ"ב בליקוטי מוהר"ן, אם אני זוכר נכון, מדבר שם רבנו על כל הדיבורים שמסביב למצווה. מה זה דיבורים שמסביב למצווה? כמה פעמים כתוב בתורה, וידבר השם אל משה לאמור. יש מספר מדויק, מי יודעת מספר המדויק? שיהיה לכם שיעורי בית. תזכרו את זה, סתם, אנקדוטה קטנה, מי שיבוא עם המספר, אני אגיד לו מה המספר אומר, בסדר? אבל למה כתוב כל כך הרבה פעמים בתורה? וידבר השם אל משה לאמור, וידבר השם... מה? ואם תתחיל כאילו, צו את בני ישראל, דבר את בני ישראל ואמרת, למה אני צריך לדבר השם אל משה לאמור? תורה שלמה של רבנו בליקוטי מוהר"ן מדברת על כל הדיבורים שמסביב למצווה. אתן לכם דוגמה קטנה, נטילת ידיים. אני צריך לברך, נכון? כל המצוות, עזבו נטילת ידיים, נושא קצת בצד. הנחת תפילין, לבישת ציצית, כל דבר אחר שעושים. מברך ועובר לעשייתן, נכון? מה יותר חשוב, העשייה או הדיבור שלפני העשייה? מה שמקיף לעשייה. אוכל, בסדר? יש לכם מצווה בשבת לאכול? מצווה בשבת לאכול, נכון? מצווה דאורייתא לפי רוב הפוסקים, נכון? שולחן ערוך, רמב"ם, כולם מסכימים על זה, מצווה דאורייתא, לפחות שתי סעודות ראשונות, סעודה ראשונה, סעודה שנייה, מצווה דאורייתא. אז מה המצווה? המצווה לאכול. מה אתה עושה? לפני האכילה אתה מברך, ואחרי האכילה אתה מברך, נכון? ברכת המזון. מצוין. מה יותר גבוה? המצווה בעצמה או הדיבורים שמסביב למצווה? מי שאומר טענה, שיגיד למה. טיעון מצוין, טיעון מצוין, יש לך טיעון מצוין, נכון? אם זה יותר גבוה הדאורייתא, למה אתה מברך ואז עובר לעשייתן? תעשה את הדאורייתא ואז את הרבנות,
כי אני צריך להקיף את המצווה, יש לי ברכה שלפני, ברכה שאחרי. למה צריך להקיף אותה? למה? זה מצווה דאורייתא. לא בעיה. דמיין, אוקיי, אני יכול, יש לי תיאוריה, סבבה? מצוין. כמה זה חשוב. קיבלנו את התורה במתנה, משה רבנו קיבל את התורה במתנה, אז כל המצוות קיבלו מתנה, במתנה צריך לעטוף. לעטוף אותה בברכות. תיאוריה נהדרת, למה אתה לא עוטף את המזבח? למה אתה לא עוטף את הקורבן? אבל יש ציפוי למזבח. יש ציפוי למזבח, אתה צודק. אתה צודק. אבל מי אמר שקיום התורה, אתה יודע מה, לוחות הברית לא באו עם קייס. אם זה היה נכון, יש לך ברכות התורה. אז אני שואל, מה חשוב יותר? מה יקר יותר? מה גבוה יותר? המצווה בעצמה, עשיית המצווה? נדבר קצת, מה? אני חושבת שדווקא הדיבור. הדיבור שלפני, למה? אני שמעתי גם שהצדיקים בעצם הם אוכלים כדי לברך ולא מברכים כדי לא, כאילו, הם בדיוק. כן, אבל אם תעשי, אז מה תגידי על ציצית? הם רוצים את הציצית, הם לא רוצים את הברכה. ככל שאנחנו יותר מתקרבים למשכן הנשמה, התלות של המצווה המעשית יותר חמור. מה זה אומר? בפשטות, יש לנו מחשבה, דיבור ומעשה, שזה נשמה, רוח ונפש. המעשה הוא כבר בנפש, בעשייה, עולם העשייה הוא נפש. עולם המחשבה זה הנשמה, נשמה שוכנת במוח. איפה העוונות יותר גדולים? במחשבה או במעשה? במחשבה, ודאי במחשבה. ודאי במחשבה. זה מביא אותם לרגשות, הרגש הוא מחבר בין המחשבה ולמעשה. נכון? אז נכון, יש גמרא אחרת, 3 פעמים מופיע בש"ס, פעמיים או 3, פעמיים שאני זוכר עכשיו, מופיע בש"ס, שעין רואה ולב חומד וכלי המעשה גומרים, נכון? קודם כל, תהליך של העבירה, איך עובד? עין רואה, לב חומד, ואז כבר העשייה זה כבר בסוף, נכון? חטא עץ הדעת, איפה הוא באכילה או בהתחלה שלו? איך מתחיל חטא עץ הדעת? תמיד כשאנחנו מסתכלים על עוונות וחטאים, תמיד מסתכל מה השורש שלהם. חטא עץ הדעת הוא החטא הראשון. לא, זה לא כתוב בפסוקים, לפני זה, לא. מה היא ראתה? ראתה את העץ למה שטוב, את הפרי. כי נחמד העץ למראה ותאווה הוא לעיניים. אבל זה כבר, התאווה הוא לעיניים הוא כבר בראייה, אבל נחמד העץ זה כבר במחשבה. בסדר? למה אנחנו מדברים על זה? וידבר השם אל משה לאמור, ופה כתוב ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד, וזה כל הסיפור פה של רש"י. מה הקדמה בכלל שאתה אומר ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד? היית אומר וידבר השם אל משה מאוהל מועד לאמור. מה זה הקריאה הזאת? הבנתם למה רש"י בכלל מתעכב? מה הסיפור פה של ספר ויקרא? זה פתיח לכל ספר ויקרא. בסדר? אז רש"י אומר, קודם כל הוא שומע את הקדוש ברוך הוא באוזניים, קול אמיתי מדבר אליו. למה זה חשוב? הוא אומר, יש מושג שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו בהפסקות. אז רש"י שואל, ומה היו הפסקות משמשות? בשביל מה הוא מדבר איתו בנגלות? מה, משה רבנו לא יזכור? הוא יזכור. תגיד לו, שמע, תעשו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, תביא את הרשימת קניות, אל תשגע אותי כל פעם לסופר, נכון? שכחתי זה, תגיד גם זה, תביא. אני כבר הולך לסופר, אני אלך לדבר עם בני ישראל, תגיד לי את כל מה שאתה רוצה, ואני אלך לדבר איתם. אולי היית אומר, שמע, הוא לא יזכור הכל. מה הבעיה, אתה לא זוכר, תרשום. מה הבעיה? הבנתם את השאלה? זה חשוב במקום שתעשו ככה. חשוב שתבינו את השאלה, כי אחרי זה לא נתקדם. הבנת? את לא איתנו. את רוצה עוד פעם שנחזור? רש"י כותב, למה בהפסקות ולא ברצף הכל הוא יזכור? מה הסיבה לעצירה? אם הוא לא יזכור, אז שירשום. נכון, מה הבעיה? אתה לא זוכר, אז תרשום, אני מדבר איתך פעם אחת. כביכול היית אומר, אולי תירוצים כאלה, משה רבנו לא יזכור. על זה רש"י עונה את התשובה. זאת השאלה שרש"י בא לענות עליה. אתם מקשיבים? תקשיבו טוב. ותפנימו טוב. ומה היו הפסקות משמשות? ליתן רווח למשה להתבונן בין פרשה לפרשה,
ובין עניין לעניין, נקודה. אתה לומד תורה? הלימוד ברצף יש לו מעלה מצוינת, רק מה, תעשה הפסקות. יש הבדל בין לימוד טכני, שאתה רוצה עכשיו בסדר, תדע לך, אם אתה רוצה שזה יתאמה בך, תעשה הפסקות, רווחים. משה רבנו לא יודע את זה. מי לימד אותו את זה? הקדוש ברוך הוא לימד אותו, קרא לו, אומר בוא, קח את הנושא הזה, עכשיו תלך, תחזור. ומה, לא, שמה שלי, תתבונן בזה, תשים את הרווח ותתבונן. שמעתי פעם שמישהו אומר, מישהו מאוד מכובד, אתם עם ההתבודדות שלכם ביטול תורה. אמרתי לו, אתה צודק. ביטול תורה. לא איך אני אקיים את התורה אם אני לא אתבונן בתורה בין לבין. אם אני לא אקח פסוק כזה, הפסוק הראשון שלנו בויקרא, אני אקח אותו לשדה ואגיד רגע, מה למדתי היום? נגיד למדתי דף גמרא. עכשיו צריך לשבת בשדה. מה קשור אליי הדף גמרא הזה? איפה הנפש שלי קשורה לזה? אם אתה לא תתבונן, אז נהיית תוכי, חמור, נושא ספרים. אתם יודעים מה ההמשך ברש"י? שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תתבונן, קח הפסקה בין הלימוד, תעצור, תנשום, דבר עם חבר, תנגן בגיטרה, שיהיה לך רגע מוחין אחרים. תתבונן בזה, במה שלמדת. רש"י כותב, קל וחומר להדיוט הלומד מן ההדיוט. זה כשמשה רבנו לומד מהקדוש ברוך הוא, צריך הפסקה להתבונן. מה נגיד אנחנו? שאתה לא עושה התבודדות, שאתה לא לוקח את זה לשדה, שאתה לא חושב, רגע מה, אנשים נכנסים ויוצאים משיעורי תורה, ברוך השם יש מפה עד מחרתיים. מה זה יעזור שלמדת תורה? 40 שנה אתה הולך לשיעורים, לא למדת כלום. למה אתה 40 שנה הולך לשיעורים ולא למדת כלום? לא עצרת רגע להתבונן? אתה לא חושב רגע? שנייה, הייתי בשיעור תורה, חצי שעה, 40 דקות, שעה, פרשת שבוע, שיעור הלכות, לא משנה מה למדת. לא תיקח 5 דקות, עכשיו שעה בשדה, 5 דקות. שב עם עצמך, קח קפה, קח תה, תסתכל לשמיים, תגיד וואלה, למדתי משהו, אני צריך להתבונן בו. זה הסיבה שאנשים עד היום הולכים 50 שנה לשיעורים וחוזרים, וכבר כן, הכל, יש להם בקאונטינג, יש להם 500,000 שיעורי תורה, אבל זה לא נטמע בו, ואז הוא לא זוכר את התורה שהוא לומד, והוא לא יודע מה לעשות, זה בכלל לא בנפש שלו. הלו, רש"י אומר לך, תתבונן, וקל וחומר להדיוט הלומד מן ההדיוט. אז כמה אנחנו צריכים, דיברנו קודם על כמותי ואיכותי, אז יש הרב מאיר אליהו, השם ישמור אותו, הוא כבר כתב על זה בשו"ת, הוא כתב על זה שו"ת, זה נפלא בעיניי, שהוא כתב את זה בשו"ת, לימוד תורה באיכות או בכמות, אני מאוד אוהב אותו. אני חושב שהוא גם בין החלוצים בתחום, לכתוב כזה דבר בשו"ת הלכתי, לכתוב סוגיה של לימוד תורה בכמות ובאיכות, בעיניי, אני מאוד מעריך גם את ההשקפה שלו, וגם זה מלך פורץ גדר ממש. כי הדור הזה שקוע בכמויות. כמה שיעורי תורה, מה קרה לך? אני לומד שעה ביום, כל יום, יש לי דף יומי. וכמה אתה מתבונן ביום? זה לא רק שיעורי תורה. בכלל היום באקדמיה, בכלל, בסדר, להבדיל מלימוד תורה. ואומרים, אם אתה רוצה ללמוד משהו, אתה לא יכול לשבת שעות וללמוד. אתה חייב ללמוד במשך משהו כמו 10 דקות רבע שעה ולעצור. את נפלאה. יש פה משהו שלא שמתם לב אליו ואני רוצה להעיר את עיניכם. יש קל וחומר, כשרש"י מביא קל וחומר, רש"י מאוד קמצן במילים. ואם רש"י מביא קל וחומר להדיוט הלומד מן ההדיוט, הוא לא מביא את זה סתם. הוא מביא את זה מהספרה, זה המקור של זה. אבל למה הוא כותב את זה פה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה ממני רש"י? שמה, שאני אתבונן? בסדר, הייתי לומד להתבונן, לא הייתי צריך את הקל וחומר הזה. שני דברים שאתם צריכים לשים לב. אחד, כשאתה לומד תזכור שאתה הדיוט, ומה שאמרנו קודם, תזכור שגם הוא הדיוט. קל וחומר כמה בדור שלנו שכולנו הדיוטות של ההדיוטות של ההדיוטות, עכשיו עובר הנפח הכמותי בין כמה כמות שאתה לומד לכמה כמות שאתה צריך להתבונן, עכשיו יש יחס אחר. אז אם משה רבנו היה צריך רווח בין
נושא לנושא כדי להתבונן בו, מה אנחנו נגיד? כמה זמן אתה משקיע בללמוד משהו, פרשת שבוע, לא משנה מה, וכמה זמן אתה משקיע בלהתבונן במה שלמדת? את האמת. פוקחה זה העולם, אף אחד לא משקיע בזה. כל מה שאנחנו מתבוננים בו נטמע. לא, זוכרים אותו. לא כל. יש לנו, גם את זה הבאתי בספר שלי, כמה פעמים צריך לחזור על אותו דבר כדי לזכור אותו באמת, לזכור אותו בנפש, המינימום זה 40 פעם, מינימום. הבאתי שם את כל הראיות, מה שאתם רוצים, גמרות, מה שאתם רוצים. מה? משה רבנו, 40 יום. משה רבנו לא היחיד, גם הכל שמחולק ל-40, תסתכלו בספר, זה לא הנושא שלנו. המטרה היא לא לזכור את התורה, המטרה היא לחיות אותה. אז אם אתה רוצה שמשהו יטמע בך, אין לי בעיה שתאבד אותו בזיכרון, כי בסדר, כולנו יש לנו שכחה באה לעולם, ורבנו אמר, בעיני העולם שכחה זה דבר גרוע, בעיני זה מעלה גדולה. אנחנו לא מנסים לתפוס בשכל דברים של אלוקות, כי אי אפשר. אתה מנסה להכניס את זה לתאי זיכרון שלך, בסדר, בסוף אתה תצליח, תזכור יותר, תזכור פחות, תזכור מדויק יותר, תזכור מדויק פחות, זה לא העניין. העניין הוא כמה אתה חי את זה. מה אתה רוצה? ללמוד משהו ולזכור אותו כל הזמן, נגיד עד גיל 120, או באופציה אחרת, ללמוד משהו, לחיות אותו, אפילו תקופה קצרה יותר, חצי שנה, שנה, חודשיים, אפילו במחיר שאתה תשכח אותו אחר כך בזיכרון. מה אתה מעדיף? אתם יודעים מה כולם יגידו? אני רוצה, כל מה שאני לומד, אני רוצה לזכור. איך הנשמה שלי, רש"י כותב לך פה, המשמעות היא התבוננות, המשמעות היא לחיות את התורה, ולא לזכור אותה לאחר כך. אני מעדיף שתלמד משהו, תלמד פחות בכמות, תתבונן בו, זה יטמע בנפש שלך אפילו לשבוע, אפילו לשבועיים, אפילו לשעה, בסדר, שיברח מהזיכרון, נלמד אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אבל באותו רגע אתה חי את זה, זה שווה כל העולם, זה הסוד של המשנה באבות, יפה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא, נכון? אבל יש את הצד השני, יפה שעה אחת של העולם הבא, מכל חיי העולם הזה, זה כאילו תרתי דסתרי, נכון? נכון? כאילו זה, קורת רוח, נכון, בסדר, עזוב רגע את המילים. איך כולם עכשיו הפוקוס עבר על הזה, נגמר. נכון, מתיקות על. חבר'ה, זה הסוד, זה בדיוק הנקודה. אם אתה לומד משהו, תלמד פסוק, תלמד רש"י אחד. רש"י אחד תלמד. קשה לך פרשת שבוע ללמוד? אל תלמד את כל פרשת שבוע. קחי רש"י אחד, כמה זמן לוקח ללמוד רש"י? נגיד אם אתה ממש מתעמק, 10 דקות, רש"י אחד, שהוא מעניין אותך, שהוא אצלך בנפש. בסדר? תלמדי אותו 10 דקות, את אותו רש"י. בואי בו, זהו, קחי את 10 דקות האלה, קחי עוד 10 דקות עם עצמך. לא צריך לצאת לשדה. שבי עם עצמך שנייה, קחי קפה, צאי למרפסת, תנשמי, ותחיי את הרש"י שלמדת. גם במחיר של רגע, אבל ב10 דקות האלה הייתי מספיקה ללמוד אולי עוד רש"י. והייתי אולי עוברת על הרש"י הזה עוד 10 פעמים וזוכרת אותו יותר טוב. אבל לא חיית אותו אפילו לרגע אחד. אז בשביל מה למדת? אז לא רש"י, אין אדם לומד אלא מה שבו חפץ. תלמדי מה שמעניין אותך. לא, אני אומרת, הרבה פעמים אנחנו קוראים איזשהו משהו, אנחנו חושבים שאנחנו מבינים, אבל למעשה מה שאנחנו קוראים הרבה יותר עמוק. גם אני, גם אצלי. מה את חושבת שאני אומר, מה? יש עמוקה עם מיני ים, אף אחד לא הגיע לעומק. גם גדולי עולם, אף אחד לא יודע מה יש במעמקי אוצרות התורה. מה שאנחנו יודעים זה, תקופת תנאים הוא אומר, אני כמו כלב שמלקק מהים. תנאים, מה את רוצה? לדעת העומק? אנחנו לא מחפשים להבין את הסוד של הסוד של הסוד של הסוד של הסוד, כי אין לזה סוף, והשכל שלנו מוגבל. מה אנחנו כן יכולים? את מה שהבנתי, עכשיו אני חי את זה, אני חי את זה. אני יודעת שהבנתי נכון, זאת הכוונה. אתה לא יודע. אז אתה מדומיין חי בכיף ברגע של המדומיין. מי שחושב אחרת, ברגע אם חשבת שהבנת את הסוד,
אני יודע שלא הבנת בכלל. לא, אבל דיברנו על שישוב שעבר, השם שם אותך באותו ניסיון, או באותו אירוע, או באותו משהו, ואתה יודע ש... נכון, אתה תדע, אתה תרגיש. אם אתם תחיו את זה, אתם תחיו, וזה בסדר גם שזה ישתנה. זה בסדר אחרי שנה להגיד, וואלה, חשבתי ככה, וחייתי את זה, ועכשיו אני מבינה יותר. אבל אני חיה אחרת. כל רגע בחיים הוא אותו רגע. הבעל שם טוב. יותר יפה מביא המורה פי-אס-אסנה, אבל הוא כבר אחריו. הבעל שם טוב. אשר אנוכי מצווך, מצווה אתכם היום. זה עכשיו, היום, כי אין משמעות למחר. היום. תעשה את זה היום. מחר. לא יודע. כן, אבל אני לא מבינה מספיק, אני לא יודע מספיק טוב, לא הבנתי את זה עד הסוף. תחלק את הזמן שלך. קח את מה שלמדת, תשקיע בזה, את אותו זמן של הלימוד, למדת 10 דקות, 10 דקות התבוננות במה שלמדת. קשה, מה יותר קל? להתבונן או ללמוד? להתבונן הרבה יותר קשה מאשר ללמוד. להפעיל את השכל ולנסות לחקור ולעשות שקלה וטרז הכי קל בעולם. אבל אז מה קורה לך? אתה לא זוכר ואתה לא חי את זה ואתה למדת עוד שעה תורה. אני לא מזלזל בלימוד שעה תורה, חלילה. אבל גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. מה זה המעשה? אני כבר עושה. הנה אנחנו עכשיו בספר ויקרא, אין מעשה. מה זה מעשה? גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אולי אני מבזבז את הזמן שלי, חלילה, כשאני לומד עכשיו סדר פסחים. מה קשור אליי עכשיו? אתה מדבר איתי עולה, זבחים, מה אתה רוצה ממני? לא אמרת שיותר גדול תלמוד שמביא לידי מעשה? אין פה מעשה, אין לי קורבנות. מה תגיד על זה? אולי עדיף שאני אלמד משהו אחר. חבר'ה, הצד השני הוא בדיוק הפוך. לא צריך ללמד אותי הלכות נטילת ידיים. אני כבר עושה נטילת ידיים, למה אני צריך ללמוד? אתם מבינים את ההבדל? הבנתם את הנקודה, זה חשוב. כשאתה לומד על מנת לעשות, אז מספיקים בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, נכון? זה ההבדל שהמשנה כותבת בין הלומד על מנת ללמד לבין הלומד על מנת לעשות. הלומד על מנת ללמד, מספיקים בידו ללמוד וללמד. הלומד על מנת לעשות, מספיקים בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. נכון? זה המשנה. יופי. אז מה ההבדל אם אני עכשיו לוקח משהו, לוקח עכשיו חומש ויקרא, אני לומד פה עכשיו עולה וזבחים. נו, מה זה קשור אליי עולה וזבחים? לא עדיף שאני אלמד משהו שמביא לידי מעשה? התשובה היא ודאי שלא. כי המעשה, הגדול תלמוד שמביא לידי מעשה, הוא לא המעשה של המצווה עצמה. הוא המעשה של ההתבוננות. ולכן רש"י פה כותב לנו בהתחלה, לשים רווח בין אחד לשני שיהיה מקום למשה להתבונן. ההתבוננות זה המעשה, לא המעשה בעצמו. כי אם תגיד שהמעשה בעצמו, יבוא רועי ויגיד שומע, מה יש לי לעשות עם קורבנות? לא מעניין אותי, לא לומד, הלאה, התקדמתי. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. תתבונן, זה המעשה. אתם מבינים את ההבדל? זה קריטי. אתם עושים ככה כמו האלה באוטו, הבובות של האוטו. אז למה בכל זאת גדול תלמוד? גדול תלמוד שמביא לידי המעשה, המעשה זה התבוננות, לא המעשה עצמו. מה אני צריך לדעת? מסכת גיטין, מה אני צריך לדעת? כל מה שאתה מדבר בסדר טהרות, קודשים, מה זה קשור אליי? חולין, כל הדברים האלה לא קשורים אלינו, לדור שלנו, מה אתה רוצה ממני? שמה שלי, קח פה חצי מנחות, בסדר? כל זה. עבודה זרה לא מדבר בכלל, שאצל אברהם אבינו היה 600 או 400 מסכתות, כל זה, אתה תגיד, שמה, זה מה זה קשור אליי, מה אני צריך ללמוד מסכת עבודה זרה? מה אתה רוצה ממני? לא עובד עבודה זרה, שחרר, יאללה, התקדמנו, לא רוצה ללמוד את המסכת. מה זה גדול תלמוד שמביא לידי מעשה? אז מה תגיד, המסכת הזאת יותר חשובה מהמסכת הזאת? חס ושלום, אתה לא יכול להגיד את זה דבר, שמשהו יותר גדול ממשהו. אלא גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, המעשה הוא ההתבוננות, וזה הסוד של רש"י. לשים רווח אתם רוצים סוד יותר גדול ברש"י? נרים את הגלגל, אם נרים גלגל, נעשה ווילי? נעשה ווילי. עכשיו הולכים לדבר. נעשה ווילי. תגידו, שפה כל התורה אתם קוראים, וידבר השם אל משה לאמור, וידבר השם אל משה לאמור, ויקרא אל משה, ויקרא אל משה. תגידו, מה? בדקת? לא בדקת. תקשיבו. מה? מה? אתה עושה ככה נעדה? 70 פעמים. 70 פעמים? אתה טועה. עשית גוגל?
תעשה גוגל, תהיה חכם. עשיתי ששאלת לעשות גוגל, אמרתי, אני רק הוא. לא, אל תקום, רגע. רגע, כבר עשי. המשפט שלי הוא משפט חזק, שביל נפש. אתה אומר לא אותו מספרים, בוא נשחק אותה. מה רוצה? זה לא חשוב, זה לא חשוב. זה לא חשוב, זה לא חשוב, זה לא חשוב. זה לא חשוב, תקשיבו רגע, תסתכלו אליי. אנחנו תכף מסיימים וחבל, תקשיבו שלנו. תהיו איתי. שאתם קוראים, וידבר השם אל משה לאמור, וידבר השם אל משה לאמור, ויקרא אל משה. בסוף, בתוך השנים האלה, שמשה מתנבא, מתי משה מתנבא פעם ראשונה בסנה, נכון? מהסנה, ועד שמשה רבנו נפטר, שכל 40 שנה שהוא מנהיג את עם ישראל במדבר, בסדר? כמה פעמים זה בתוך השנים? מה הרצף הכמותי שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, אתם יודעים? רצף כמותי? כן! מה זה לא הרבה בכלל? 40 שנה הוא לא דיבר איתו. 38 שנה הוא לא מדבר איתו בכלל. 38 שנה הוא לא מדבר איתו בכלל. אני רוצה לקחת אתכם לטיול, רגע שנייה, להיכנס את הנעליים של משה רבנו. אתה בא, תחשוב שאתה משה רבנו, בסדר? התנבט, אתה כבר חושב שאתה משה רבנו, לא ניקח מישהו אחר. תחשוב שאתה משה רבנו, בסדר? אוהד בוזגלו כזה, כן. זכות אוהד בוזגלו תעמוד לך ולכל זרעיך. תחשוב שאתה משה רבנו. באת, מלחמות, הוצאת ממצרים, שנה שנייה, אין יותר נבואה. הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתך, אתה תקוע עם עם של מתלוננים וברדקיסטים וזה. רגע, מתי הוא... כל היום שאתה מתלוננות, צריך לזכור שהוא היה בן 80. בן 80, בן אדם בן 81, נגיד כמעט 82, אם אתה לוקח את הדיבור האחרון, תפסיק לדבר איתו, תקוע עם עם במדבר. 38 שנה! חבר'ה, הקדוש ברוך הוא לא מדבר עם משה רבנו 38 שנה ברצף והוא עם עם תקוע במדבר. אנחנו קצת לא מרגישים מתיקות בעבודת השם יום אחד, אתה אומר, מה זה? מה קרה לי? איך אני לא מרגיש את החשק? איך אני לא מרגיש את מה שהרגשתי שהייתי ברצוע? עכשיו אני שמה, כמה זמן אתה בשוב? כמה זמן אתה בשוב? זה מפריע, כמה זמן אתה בשוב? אחרי זה צריך לחתוך את זה בעריכה. תפסיקו, תתאפקו, תהיו סבלנים. מה אתה רוצה להגיד? בסבלן, 38 שנה, בסבלן. זה היה חשוב שתגיד את זה, שתעצור אותי באמצע בשביל זה. נו מה? לי נראה חשוב, לא יודע. כל מה שנראה לכם חשוב, תדמיינו שאתם אומרים, ולמי זה מפריע מסביב. נעשה, לא, באמת, זה מפריע לכולם. זה כל השיעורים ככה, אם זה לא אתה פה זה מישהו. קודם כל, חולדה שלי עכשיו, של 38 שנה, הוא דיבר איתו. לא דיבר איתו 38 שנה. הוא דיבר איתו כל הזמן. כן, מבחינתי הוא דיבר איתו כל הזמן. מאחרי חטא המרגלים, כן. תקשיבי, מאחרי חטא המרגלים, אין דיבור עם משה עד סוף ימיו שהוא חוזר לדבר איתו לקראת סוף ימיו. 38 שנה, כלום. שום דיבור עם הקדוש ברוך הוא. איך היית מרגיש אם היית משה רבנו? שאמרנו משה רבנו שהוא שפל וסבלן, הוא יכול לסבול סיטואציה שהוא במדבר עם עם שלם, אחרי שהוא אמר להם הולכים לארץ המובטחת, וקורח וכל עדתו באים עליו, ופה ושם וסיפורים, ואז 38 שנה הקדוש ברוך הוא, לא מדבר איתך. בא לאל, לא מדבר איתך. אנחנו שבוע, קצת עם התפילה לא מרגישים משהו בתפילה, כבר יש לנו תלונות, איך הידרדרנו רוחנית. מה זה אומר לך? שכשמשה רבנו אומר, החידוש, נו, כן, תפסיקו להפריע, מה? זר לי, מה? זה לא שהוא לא מדבר איתו 38 שנה כי הוא לא רוצה, כי הוא עכשיו לא רוצה לדבר איתו. זה הוא לא דיבר איתו כי, לא יודע, כי הם היו צריכים... כי לא היה לו מה להגיד לו? לא, כי הם היו צריכים לעשות יש להם 40 שנה הוא נדבר. העריכו את הזמן שלהם, כי משה רבנו שלח את המרגלים והם חזרו והוציאו דיבה על הארץ או משהו כזה. אז הם היו צריכים לעשות את זה, הם היו צריכים לשבת במקום. כל זמן שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, עם ישראל לא זזים. אז הם לא זזים ב-38 שנה, ביג דיל. זה לא כאילו, הוא לא דיבר איתו כי הוא לא רוצה לדבר איתו. עדיין יש ניסים, יש לך עדיין כבוד. היום הלכתי עם אמא לבחור מקרר.
התקשרת 3 פעמים כי השני האחים שלך הקטנים עצבנו אותך, עבר רבע שעה, התקשרת עוד פעם, מתי אתם באים? מה קורה? אני רוצה לדעת מה קורה, רק תגידו מתי אתם באים. אמר משה רבנו, לי אין עצבים. לא, אבל אתה עם 2 ילדים, 2 האחים שלך הקטנים בבית, אתה לא מסתדר בלי שההורים נמצאים כי השניים מעצבנים אותך. הבן אדם תקוע עם כוח וכל עדתו, ועוד 500,000 גברים, ועוד 2 מיליון אנשים. לא, אבל הוא דיבר איתם. אחרי, מה אתה חושב שכוח היה האחרון? אתה יודע מה זה להיות עם עם, תקשיב, אתה מכיר ערוץ 12? כן. יש מישהו ברשתות שעושה כל פעם מה היה קורה אם ערוץ 12 היו משדרים בתקופת משה רבנו, מכירים את זה? גאון, בחור גאון. תקשיבו טוב, תפתחו חדשות 12, שנה שלישית למדבר, בסדר? יושבת יונית לוי של אותו דור, בסדר? ואומרת, תקשיבו חבר'ה, דני קושמה, יושב ואומר, שומעים? נראה לי משה רבנו איבד את זה, הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתו כבר שנה. לא היה לו שום דבר חדש להגיד לנו. ראיתי אותו, הוא לא מגיע לאוהל מועד 2, אנחנו פה במדבר, אנחנו תקועים, אכלנו אותה. הבן אדם לא ראוי להעניק, חייבים להחליף אותו. זה מה שאומר. חבר'ה, זה סוד הפסוק, ותרגנו באוהליכם. ותרגנו באוהליכם. הלכתם בתוך האוהלים שלכם, בתוך הבתים, אמרתם, נראה לנו משה רבנו איבד את זה. מה קורה אחרי 10 שנים? מה קורה אחרי 20 שנה? ומה קורה אחרי 38 שנה? שמשה רבנו לא מתנבא. משה רבנו לא מתנבא 38 שנה, ולך יש טענות שאתה לא מרגיש אותו בתפילה. איזה יופי. נפלא, אה? אני לא משה רבנו. תפסיק להגיד את זה, אנחנו יודעים, חזרת. לא. לקחתי ממך את זה, אמרתי לך מקודם, תחשוב שאתה משה רבנו, עכשיו כל משפט אומר על משה רבנו. ברור, אתה לא היה יכול לנו לעשות תהיות. השוואה הזאת אבל. לא, אני גם לא עושה את ההשוואה בלתקוע אותך עם האחים הקטנים 38 שנה בבית. זה גם לא השוואה. זה גם לא השוואה. לא, זה לא השוואה כאילו להגיד, אוקיי, אם לא דיבר איתו 38 שנה ואתה מתלונן על 5 דקות. זה לא השוואה לעשות, אנחנו לא אותו אדם, אין לנו את אותם מידות. מה קשור? אתה אמרת. רואי, זה בסדר שהתקשרת. לא, אתה אמרת. שלא דיבר, שנגיד, לא יודע, אני לא מרגיש את האירועים בתפילה, אחרי 5 דקות יש לי תלונות על עצמי, וכאילו, ואני אין לי זכות להתפלל, כי משה רבנו, הוא לא דיבר איתו 30 שנה. זה לא מה שאמרתי, זה מה שאתה דמיינת. הוא עשה השוואה. הוא רק אמר לך, תחשוב, 38 שנה אלוהים לא התנבא אליו. תחשוב אתה, אחרי רבע שעה התקשרת. יציקו לך ותאר לך תחשוב שכל היה מציק למשה. בואי, אני מזכיר לך זה מצולם, וזה ביוטיוב לנצח, הילדים שלך גם יראו את זה, אז כדאי, אתה יודע. אני אומר שמה שהופך את משה רבנו לשפט וסבלן, זה היכולת שלו לסבול מצב, שהוא אומר, גם אם הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתי, וגם אם כולם מתלוננים, זה ביקורת עצמית גבוהה שיש לנו. שאנחנו באים ולא מרגישים מתיקות בתפילה יומיים, וואלה, לא בא לי להניח תפילין כבר כמה ימים, אני לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא מדבר איתי, אני לא מקבל מסרים מהשמיים, ואתה מתחיל להרגיש כזה נפילה, משה רבנו 38 שנה, ואתה מתלונן שיומיים אתה לא מרגיש טוב. הביקורת העצמית שלנו, הגבוהה, נובעת מהאגו הגבוה שלנו. ככל שיש לך אגו יותר גבוה, ככה בעבודת השם הרבה יותר קשה לך, אתה יותר מאוכזב. אתה יותר מאוכזב מעצמך. כגודל הציפיות, גודל הקריות, כן? כגודל הציפיות, גודל האכזבות. אם הציפייה שלך מעצמך, איך הייתי ככה? איך עשיתי ככה? כל היום אתה תוכן את עצמך. זה לא מראה שאתה באיזה מקום יותר טוב רוחנית. זה בדיוק הפוך. זה מראה שהאגו שלך בציפייה כל כך גבוהה, שאתה תהיה תלית שכולה תחלת, ואם רגע נפלת באיזה לשון הרע, אז אתה כל היום בהלקאה עצמית, אוי אוי אוי, ומה עשיתי, או איזה בחור שבא שבוע שעבר, אמר לי, תשמע רבנו, לא הנחתי תפילין כבר איזה 4 ימים, אני גמור, אמרתי לו, ממה אתה גמור? תקום בבוקר, תניח תפילין, מה אתה עושה עניין? הוא אומר, לא, אני לא יודע מה לעשות, אני כבר 4 ימים לא הנחתי תפילין, כמה צדקה לתת? אמרתי לו, תיתן את הלב שלך צדקה, לך לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, שומע, היה לי קשה, אני שבור, אתה יכול בבקשה בבוקר, מחר שאני קם לעזור לי להניח תפילין וזהו. מה אתה מתעסק באיך לא עשיתי, איך לא 4 ימים לא הנחתי תפילין? תקום בבוקר, תהיה בן אדם חדש, תניח תפילין, תתקדם. מה שמונע אותנו בעבודת השם
מלהגיע לדרגות יותר גבוהות, זה האגו שאומר, איך אני עכשיו, אני אתחיל ללמוד עץ חיים? מה, אני אתחיל ללמוד זוהר? אני לא סיימתי את השעה, איפה אני ואיפה הזוהר, נשמע מה קשור. לא סיימת, שב, תתחיל ללמוד. בא לך זוהר, אתה מרגיש שזה הנפש שלך אומרת? פתח זוהר, שיביא מישהו שבקיא, שיביא מישהו שילמד, שיביא מישהו ביוטיוב, זה לא משנה. תלמד איפה שהנפש שלך חפצה. מה שעוצר אותך מהלימוד תורה זה הדמיון שלך, רגע, אבל לא סיימתי, אבל לא. ומה עשיתי שבוע שעבר? הלכתי למועדון ולפני שבועיים הייתי בבר, ומה זה קשור אליי עכשיו לפתוח דף גמרא? זה הכל דמיון. רבנו קורא לזה לא דמיון, רבנו קורא לזה במילה אחרת, ייאוש. מה שעוצר אותך מעבודת השם זה ייאוש. הפרמטר לכמה אתה מיואש הוא פרמטר לכמה אתה גאוותן. אתם מבינים את הקורלציה בין זה לזה? ככל שאתה יותר גאוותן, אתה יותר מיואש בעבודת השם. כי הציפיות שלך מעצמך היו כל כך גבוהות. אל תשאל, מה עשיתי, מה עבר עליי, איך התנהגתי, ועכשיו הוא בהלקאה עצמית שבועיים. שרף עוד שבועיים רק על ההלקאה העצמית, תשחרר את זה. תתקדם, קום בבוקר, תתקדם, הכל חדש, הכל בסדר. זה כל החידוש של רבנו בעולם. אין שום ייאוש בעולם כלל. הוא לא צעק בקול גדול תפילין, שבת, זה נכון? מה הוא צעק בקול גדול? רבנו שאג בקול גדול, אין שום ייאוש בעולם, כי באמת זה לא ייאוש. הייאוש שלך, יש מחלוקת נפלאה ומאוד ידועה, האם ייאוש, אתה לומד עכשיו, לא באו מציע, האם ייאוש שלא מידה, אתה וייאוש או לא וייאוש? מה אתה אומר? נו? מבחן, ייאוש שלא מידה, אתה וייאוש שלא וייאוש. אתם יודעים מה הסוגיה? מכיר את הסוגיה? לא וייאוש. כן, הכרעת? תסביר את הסוגיה. לא, אני זוכר מה נאמר בספציפית, זה מחלוקת בין נראה לי רב על אביי, נכון? אני לא זוכר בדיוק מה עכשיו. בין אביי לרב, כן, אביי יודע ראשון. נו, מה אתה אומר? זה חלק, אחד אומר כן ייאוש, אחד אומר לא ייאוש. מה זה ייאוש של המידת, מה זה? ייאוש של המידת זה בן אדם עכשיו איבד משהו, למשל, אז הוא, זה תלוי, אוי, לא, אל תבחן אותי בעל פה עכשיו. הוא בוחן אותך ביוטיוב, זה לא סתם. אתה הבן של האדמו"ר, מה זה לא הבנתי. בן אדם שאיבד משהו, בן אדם עבד לו הארנק נניח, בסדר? כל עוד הוא לא יודע שהוא איבד אותו, האם כשהוא לא יודע שהוא איבד, האם זה נחשב ייאוש או לא ייאוש? אם כשהוא יתפכח ושהוא ידע שהוא יגלה שהוא איבד את הארנק בנתב"ג, האם עכשיו כבר הייאוש חל רטרואקטיבית על הזמן שהוא איבד ולא ידע שהוא איבד? זה ייאוש שלו מדעת, אהב ייאוש או לא אהב ייאוש. אני לא נכנס לסוגיה בגמרא, הסוגיה מעניינת. אני רק אומר, כשאדם הוא בייאוש, הרבה פעמים בדור שלנו זה ייאוש שהוא לא מדעת. למה? אתה אפילו לא שם לב שאתה פועל מתוך ייאוש. וזה עוון עקבה יסובני. עבירות שאדם דש בעקביו. מה זה עבירות שאדם דש בעקביו? שתי אופציות. או עבירות שאדם דש בעקביו בפשט, שהוא חוזר על אותה עבירה פעם ופעם וכבר זה נראה לו, זה כבר לא עבירה, כן, הוא כבר התיר לעצמו את אותה עבירה, זה הפשט. העומק זה שהוא חופר, הוא דש בהקדש, כל הזמן חוזר, איך עשיתי, איך הייתי, מה הייתי, מה, אוכל לעצמו את הראש. תוכן את המוח של עצמו, איך הייתי ומה עשיתי, ועכשיו פעידה לתעניות, ושמעתי את הרב ההוא ביוטיוב אומר לעשות תענית ככה, והוא אומר לצום שני וחמישי, והוא זה, ואני כבר לא יודע, כמה זמן הסתובבת סביבך, עוון עקבה יסובני, הסתובבת סביב עצמך, ולמצוא איפה אתה לא בסדר, ולחפש, אני לא אומר שהחיפוש אחר התשובה הוא לא טוב, אבל הייאוש אחר העוונות הוא גרוע ממש. איך אתה מסתכל על עצמך? זהו, נגמר, מה שהיה היה, מת, די, תתחיל חדש. אתה בן אדם חדש, כל רגע אתה בן אדם חדש. אצלנו קבועי הזמן הם משתנים, אבל ככל, ראינו על משה רבנו, ככל שאתה יותר שפל וסבלן, קבועי הזמן אצלך לא משנים. מה זה משנה אם הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתי חצי שעה או 38 שנה? כמו אצל משה רבנו. אצל משה רבנו, בגלל שהוא ענב, זה לא משנה לו. לא משנה, חצי שעה או 38 שנה, זה אותו דבר בשבילו. אתם מבינים את ההבדל? איך למדוד עם עצמך כמה אתה בגאווה וכמה אתה בענווה. זה ההבדל, זה העניין. אז סיפרתי לכם את זה פעם. היה מישהו שהגיע לרב, אומר לו, תקשיב, אני לקחתי את הדרשה שאמרת,
שצריך לעשות תשובה על כל דבר וזה, בודדתי את עצמי חצי שנה, הרסתי תיק, הלכתי לשדה, חצי שנה ישבתי, עשיתי תשובה על כל הדברים הרעים שיש בי. על הכל, חצי שנה לקח לי, הכל פיקס. עשיתי על כל דבר תשובה. מה הוא אמר לו? לא היה יותר טוב שהיית לוקח את הזמן הזה ומוצא בעצמך נקודות טובות. למצוא בעצמך נקודות רעות ולעשות עליהן תשובה זה קל. לך לשדה, תחזור לא עם רשימת העוונות שעשית, תחזור עם רשימת הדברים הטובים שיש בך. את זה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות רשימה כמה דברים טובים יש בי, במה הקדוש ברוך הוא כן מבסוט עליי, ולא כל היום לבלבל לעצמך את המוח כמה אתה בן אדם גרוע. את זה אתה יכול לעשות. מה יותר קשה? עכשיו זו שיחה להתבודדות, אנחנו נקדיש לזה 5 דקות, כי כבר 10. רבנו אמר, אי אפשר להיות איש כשר, אי אפשר. איש כשר, כשר, בן אדם ישר עם עצמו, אף אחד לא יכול להגיע בלי להתבודד. אתה לא יכול להיות, אתה יודע למה? כל עוד אתה לא מבודד מהסביבה, אתה חי בתוך פרספקטיבה של אנשים אחרים. אתה תמיד נמדד ביחס לאחרים, ותמיד מודד את עצמך, גם אף אחד לא רואה אותך, אתה לבד בחדר, אני עושה התבודדות באוטו, התבודדות באוטו זה מצוין, התבודדות בדרך לעבודה זה כל הכבוד, אבל את רוצה להגיע לתכלית אמיתית, לאמת אמיתית, לפגוש את עצמך באמת, זה לא התבודדות שבדרך לעבודה, זה שיחה עם השם, זה נפלא, זה יקר מפז ומפנינים, וזה חשוב, ומה שאתם רוצים. אבל להגיע לחקר האמת עם עצמך, זה לא לשבת באוטו עם הידיים על ההגה 5 דקות. זה פשוט לא עובד. צריך את הזמן הזה, כמו שרש"י כותב פה, להתבונן. וצריך את 10 דקות האלה, רבע שעה האלה, חצי שעה הזאת, לצאת מהעיר, כמו בתורה נ"ב. לצאת מהעיר, תורה נ"ב ותורה נ"ד. לצאת מהעיר. ללכת למקום שאין בו אף אחד. וזה בסדר, שאתה לא יודע מה אתה הולך להגיד, וזה בסדר גם אם לא תגיד כלום. אבל שם אתה מתחיל לפגוש את עצמך, וזה לא משהו חד פעמי. זה תהליך נפשי. שתתחילו את התהליך הנפשי, אתה תרגישו מאוד מאוד מתוסכלים. כי אתה הולך בפעם הראשונה, ואתה לא יודע מה להגיד, ואתה כזה זה עוד פעם, מה שחוסם אותך מלדבר, זה האגו שלך. האגו חוסם אותך. והפחד שלך איך אני מדבר. וזה תהליך נפשי, אחרי פעם, פעמיים, 10, 20, 50, 100. בפעם ה-101 יכול להיות שיצא לך איזה דיבור אמיתי שהיה שווה את כל 100 פעמים הקודמים, ובשביל להגיע לתובנה הזאת עם עצמי, היה שווה 10 שנים ללכת להתבודדות, שלא יצא מזה כלום. אני חושב זה רבי נתן אמר, שהוא שמע מרבנו, שהיה עדיף, היה כדאי לבוא לפה 70 שנה לעבור את העולם הזה, בשביל פעם אחת להגיד דיבור של אמת. פעם אחת. היה שווה את כל ה-70 שנה. האמת הזאת, אי אפשר להגיע שאתה בסביבה, אי אפשר להגיע שאתה לא מנותק. רמב"ם, הלכות יסודי התורה, פרק ז', מדבר שם על נבואה וכו' וכו'. ושם הרמב"ם כותב, רמב"ם בהלכה, כן, הלכה, הלכות יסודי התורה. רמב"ם כותב שם, מיסודות התורה, לידע שהאל מנבא את בני האדם. אין לנו זמן להמשיך פה, אבל הייתי מקריא לכם כמה הקדוש ברוך הוא מדבר עם כולם מאוהל מועד וכו' וכו', אין זמן לזה. אבל רמב"ם פוסק ככה להלכה. לידע שהאל מנבא את בני האדם. תסתכלו על כל המסביב של הרמב"ם הזה, ואתם תגיעו בסוף, תראו, כל הנביאים היו מתבודדים. למה אתה מתבודד? כי אתה חייב להיות נקי ואמיתי עם עצמך. אתה חייב להיות שמח, בלי שמחה אין רוח הקודש. איך אתה יכול להיות שמח אם אתה כל היום שופט את עצמך, ועוד יותר גרוע, שופט את עצמך מול אחרים, בהשוואה לאחרים. אתה לא תהיה שמח אף פעם. אתה תהיה עליז, אתה תשתה 2 דרינקים, אתה תעשה ג'וינט. להיות שמח אתה לא תהיה שמח. כי אתה כל הזמן מודד את עצמך כמה אני פחות טוב מההוא וכמה אני יותר טוב מההוא. כל זמן שאתה בהשוואה לאחרים,
אין שמחה ולכן אין רוח הקודש. איך אנחנו רוצים להגיע לרוח הקודש? מתבודדים, תתבודד, תפסיק להשוות את עצמך לאחרים, ממילא הטענות כלפי עצמך ירדו למטה. ממילא העוון הקיבה יסובני יורד למטה, כי הציפיות שלך לא גבוהות אז אתה מגיע יותר לענווה, ממילא כשאתה יותר ענב, אתה יותר שמח. כן. אז איך אתה מסביר את יונה? יונה, הגמרא כותבת, יונה מעולה רגלים היה. שאב רוח הקודש. אתה פה זה היה עצוב. מי אמר שהיה עצוב? חס ושלום. מי אמר את זה? שם ישמור, מי אמר את זה? ירד לבטן האונייה. זה אחרי שהוא התנבא. על מה אתה מדבר, אחי? זה אחרי שהוא התנבא. איפה? אחרי שבלה אותו והוציא אותו לחוף, הוא אותו מתנבא, לא? לא, אתה עושה בלגן, נעשה שיעור בספר יונה פעם אחרת, בסדר? זה לא הנושא. אנחנו גם לא בשיעור נבואה, אנחנו לא מנסים להיות נביאים, אנחנו לא מנסים להגיע לנבואה. מנסים להגיע לשמחה. מנסים להגיע לשמחה. אמרנו שבלי שמחה אין נבואה. בסדר, זה היה אנקדוטה לרמב"ם, אבל אנחנו לא מחפשים להתנבא, אנחנו מחפשים להגיע לשמחה, ושמחה אי אפשר להגיע בלי התבודדות. בסדר? אז בעזרת השם בשבוע הבא אולי נקדיש קצת יותר זמן להתבודדות. כן חשוב לי שבפעם הזאת תיקחו את הרש"י הזה להתבונן בין דברים. למדתם משהו? תבטלו שיעורי תורה. בסדר? כמה שעות את לומדת? כמה שעות אתה לומד? שעתיים בשבוע? לא הרבה, נכון? שמה שלי. כך, שעה לימוד, שעה התבוננות. זה לא פחות חשוב. זה אולי הרבה יותר חשוב. שתתבונן במה שלמדת, מאשר ללמוד, ואחרי שבוע לא קורה איתך כלום בנפש. הבנתם? שבת שלום. תודה רבה.